אהלן סם, שלום דניאל, שלום נאוריי. מה העניינים אסף? שלום ספייקי, שלום דאבל, שלום סגי, מה קורה? שלום לכולם. מה הולך דניאל? אהלן בוריס! אח שלי זה רום דובר, החלפתי שם. אהלן אהלן. מה העניינים אחי? וואלה הזמנתי אותך מתן, למה לא נכנסת? יאללה משחק הבא. מה העניינים עידו? שלום, שלום ספייקי. שלום מיסטר אברהם, שלום רועי. שלום דניאל, אני 226 נקודות, כל הכבוד, תותח אתה. כוכב על. חבר'ה, אני שיניתי היום טיפה בהגדרות של הסאונד, כי בזמן האחרון יש לי מלא דיליי של סאונד בלייבים, כאילו אתם שומעים אותי ואחרי כמה שניות שומעים את המשחק, או שיחקתי קצת בהגדרות, אני אשמח מאוד שתגידו לי בהמשך אם זה יסתדר. מה העניינים עידו טיווי? שלום שלום. מי ידעו? עם מתן. תכף יבוא. יש דיליי? מה העניינים דושי? אומייגאד. באמת יש דיליי? פאק דיס. רגע בוא נראה. properties. זה לא זה. בוא נראה פה את הפילטר. זה לא זה. בוא נראה פה. זה נעשה לזה remove. רגע חבר'ה, תנו לי רק לנחות ואז אני אסדר את זה. מה, איפה הדיליי? בין המיקרופון או למס... מה? פליז, יש לי 5 שקל? אין לי 5 שקל חיים שלי, אין לי כסף קטן. באמת? אני בלייב חיים שלי. אני בלייב, שנייה. מה העניינים דאבל? רגע חבר'ה, איפה הדיליי? שנייה, בין המיקרופון למה שאתה מדבר. אוקיי. רגע. פילטרס. remove. עשיתי את הלייב לכמה שניות, כולם נרענן ותגידו לי אם זה יסתדר. מה זה? עוד לא נחתתי כבר קיבלתי את צליפה. איזה מזל חרא יש לי במשחק הזה. זיגי יותר טוב מדנדן. בסדר. בסדר אחי. מה העניינים? פסייקו. מה נשמע בידרמן? מתן כנס כבר. בחייאת דין, כל פעם אתה עושה לי את זה. כנס כבר. לא, אל תגזים סם, נו באמת. אני נכנס לפורטנייט. רוצה לשחק והוא עדיין לא נמצא בפורטנייט. רגע, אני רוצה לשמוע את עצמי בלייב, במשחק, ביוטיוב, כדי לראות את הדילי שאתם מדברים עליו, אבל אני לא יודע על מה מדובר. רוצה לשחק והוא עדיין לא נמצא בפורטנייט. רגע, אני רוצה לשמוע את עצמי בלייב, במשחק. כן. מה? נו, אז מה אני אעשה? חיים שלי? אל תיכנס, כי יש לי פאקינג דילי בעליי, כל פעם נסדר את זה. נו, מה הבעיה לפתוח את הדלת?
רגע חבר'ה, רגע. אני פה, שנייה. אני רוצה לסדר את הדיליי. לא, זה לא קשור פה. בוא נראה את ה-properties, settings. רגע, עדן, כפר עליך, רגע אחי. רגע, תנו לי לסדר את הלייב. קודם כל, אחרי זה נדבר. אתם רואים שאני עסוק ואני מטפל בדברים. אני לא קורא כרגע את הצ'אט. יש דיליי בסאונד. בואו קודם כל נסדר את החרא הזה. זה בעיה כי זה שני מחשבים, יאללה. דסקטופ, אודיו, מוניטור אוף. נוחוי בלד. Settings, sounds, audio, ZB, audio. מסתדר? מייק תראה פיקקסים. זה הפיקקסים אחי. בידרמן, נסתדר? אחד לא מדבר. לא יסתדר. תן לי מעליי. אתה אשם. רגע. דקה. מה עושה פה? תראו עכשיו יסתדר. A, say 1-1, A. עכשיו זה טוב. יופה. הנה. עד שמתן קולט מה הוא צריך לעשות, עד שהוא יתן לי את הפארטי לידר, עד שהוא יעשה רדי. מתן! מתן! מייק, תעשה סקרים כמו אתמול? אני מפחד לפתוח שרתים אחי, שלא יעשו לי כמו אתמול. מה יש פה? יש פה מקדונלד כשר לפסח. איך הלחם? אני מת. מה זה? תקשיבי, אם זה לא טעים, חבל לך על הזמן. מה הנה, בסגב? מה זה הלחם הזה? מה הנה, איתי? מה הולך בדבוז? אשכרה אכלתי היום את המקדונלדס כשר לפסח. זה יבש! זה יבש! זה יבש! זה יבש! איך אוכלים את זה?
הלו. אה, יאללה, לאן? קזבלנקה. קזבלנקה. בוא, פולארד. וואי. קרס, לא קרס. אוכלים עם הרבה מים. קולה. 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 בן כמה אתה, מתן? 14. לפני שבוע. באמת? כן. מזל טוב. תודה. אתה לא מגיע, מייק. רגע, אני אוכל פה למטה. סבבה, אז אני בא איתך. למה יש שם אנשים? אני מסתלבט, פיינפול. קצת לצחוק, אחי. זרום. זה לא רע, אחי, אבל זה טיפה יבש. אבל בסדר. לא קרס, חברים יקרים, לא קרס. תעשו לי טובה, זה לא קרס. אם הלייב ניתן של ככה שנייה מסתובב וחוזר, זה אומר שיש בעיה באינטרנט. כאילו שהאינטרנט קרס לשנייה וחזר. זה לא מאצלי. אז לפני שרושמים קרס, תעשה ריפרש, לא יסתדר, תרשום לי קרס. זה האינטרנט בארץ, זה לא אני. אולי תיכנס לדיסקורד, למה המקלט שלך על הפנים. אוקיי. יאללה, כנס לממתינים. אני אעביר שלח אותך. להם לעשות עכשיו. דיסקורד קודם. עכשיו. רגע, עד שזה נכנס. מה זה? אני ממתינים. תשתיק את המשחק. יאללה, let's go. אין פה לוט. יש לי מיני. אין פה לוט. יש לי רק AR וסנייפר. כדור? כאילו מישהו עם בוא כדור. בוא בוא קודם. מה עם קרם בויח? חיכית ללייב? כן, מהבוקר. מהלייב של חן פסט. לא בסט. אתה יודע מה זה פסט? זה חברת... זה אוטו כאילו. איפה המיניז? רגע. מיניז? מה זה? שלום לכם. חן פסט. אוי, תראה. אמרתי לך, שתי מיני, כי חשבתי שאין לך ביג. יש פה אנשים למעלה. סקאמר אתה. הנה, הם ירדו עם כדור. אנחנו למכולות. אנחנו צריכים לוט אחי, אל תיכנס לפייט. אני גם אוכל, אל תשכח. חן פסט. לא חן בסט. בואו נלך לגשר, נעשה שם לוט, אולי יש שם איזה שוטגן. יאללה בוא נחצוף פה את המכוניות שלנו גם מטל. מה הבעיה? פה גם מיני, בבקתה שם. איך האיכות היום? הלו? קטלנית, מה זה? איך האיכות והצבעים היום? הלו? מי זאת? כל מי שבלייב מוזמן להביא בלייק ובסאב וכמובן להשתמש בחנות בקוד הולי מייק. הסטרימר הכי חתיך בארץ. קל. קליל. רד למטה. אתה נשארת למטה, אני עליתי למעלה. מה אתה צריך לעשות למעלה? להביא כדורים. בוא נרד לגשר. וואו, איזה רעש, זה עושה חרא. הכי טוב בינתיים? כן, אבל אם היה לי את האינטרנט הכי טוב, אז הייתי... הכי טוב. תודה רבה לסאב, ברוך הבא לערוץ.
תן גם בזרנוק. אתם בזרנוק? כן. מה זה מה זרנוק? שכן בסומר. עוד מעט. הממורמר. עליי שלכן זה כמו זרנוקי ידע. שנייה, נפלתי. בן בויח. אז איפה אתה היום, פיינפול? אני רק איתך אני עולה נקודות. אין לי שטגן אחי, מה זה? יש לי רק טקטיקל, אחי. אהלן אחי. אחי, הדבר הזה מחרפן אותי, מה הולך שם? הלו? זה סתם. אתה שומע את כל ה... הנה, יש פה מישהו. כן. יש פה מישהו ממש קרוב אלינו. כן. אבל זה רגוע בעיה בלי קצת. שטגן. הכל טוב, אז תראה עליו עם מאיר, אני עליו מקרוב ואתה תהיה מרחוק. הוא ברח עם סקייטבורד. איפה הוא כבר? תראה את הרגש אחי. יש שם 2, איפה שסימנתי. כן, ראיתי. איפה הוא ירד? אל תעמוד ככה במקום. הנה, שמה. הוא הולך שם עם הסקייטבורד, הוא ברח. הוא לקח את הסקייטבורד. וואי, איזה רעש מחרפן זה של ה... אני לא... אי אפשר, המשחק הזה לא יכול להיות בשקט, יש פה אנשים. גם אני עם לנצ'פד הזה זה... אחי, אני חייב שטגן. הוא לא נמצא פה בבית הזה. שבור פה למעלה. תן לקחת ביס. היו פה. לא, אני לא יכול לענות על הוואטסאפ מה ששלחת לוואן. חפרת עם זה אחי, מה הלו"ז? אין לי זמן, כפר עליך, אין לי. אני רואה עוד אנשים שם. נראה לי ניקח פה איזה בית. תודה מיסטרי הגבר. נו באמת, אני חייב שטגן. יש לך פה איקי ירוק. מה יעזור לי איקי בלי כדורים? הנה שטגן. הם השאירו פה שטגן, נודה. בטח יש להם מה. הם מפילים מישהו פה. אני ברמה. שמתי לחבר שלו בוגי באום. אחד בנוק. אחד נוק. ג'י. עוד אנשים יורים עליי. Don't touch the loot. יש פה ריפט, תרים את הריפט, מה יש לך? פומפות, הלו. אחד פגוע 30, ווייט אין לו שילד. זה ווייט. נוק. טוב אתה. סיימת אותו? אתה מכוון אותו? קיבל 170? 1 HP 1. איפה הוא ברח? לא, פה. מת. טוב אתה. זהו, באתי היום חדור מטרה. אחי, יש... רגע, אני שים ביג שילד, קח ביג שילד. אני חייב את הסנאפר שם. נשתמר ריפט. רגע, יש שם סנאפר, אני חייב את הסנאפר, זוז. יאללה.
לי יש סנייפר, אני לא צריך. יש תקיעות? איזה תקיעות? לקחתי פרמנקי, הכל טוב אחי. אבל אני אוכל, כולי שמן ורוטב יש אנשים שנוחתים. איפה? נראה לי נחתו למעלה לבניות, אם אני לא טועה. בוא נעוף מפה, בוא. בוא נלך לזון. יש פה אנשים עם הכדור. זון, עוד שנייה נוגע בנו. הכל טוב. יש פה את הגייזר. כמה כדורים ל-AR יש לך? אני מ-80. אני עם 400 ככה. איזה פוקסיונר. זרקתי לך. כמה יש לך? אני זרקתי לך 150 ככה. הוא עם קמפייר אחי, הוא ממש לואו. צד ימין שלך, אבל אני לא בזון. בוא תעלה על הגייזר. בוא נתקרב לזון. בוא, אתה יודע מה אני עושה? הנה, פה על ההר. פה, תתמקם פה, תעשה פה בייס. קופי. בייס 7, מעלה. קופי. הוא פה. נחת עלינו. אני מה? הוא אולי. נפלתי למטה, אבל ממש לא. הוא לא? למטה לא. השני קיבל 130, נייס. הכל טוב, רגוע. זהו, נעשה חיידת. מלמעלה. מה? וואו אחי, חשבתי שאני שמתי את הקיר, אני מנסה לעשות אדיט, זה לא הקיר שלי. כמה חבר שלו, אחי, החבר שלו 64, פאק סייק. איזה באסה. שנייה אחת. נו, לא שמעתי אותו מלמעלה. אני לא אוכל! מייק, נכון סנאפר, הוא עליך כן אחי. תן לי שנייה לסדר את הסאונד גם. בס, צריך להוריד טיפה. זה, צריך להוריד לנורמל. צריך להוריד לפה. תודה לך גיל, תודה לך יקר. מה נשמע? קצפת. מה העניינים אחי, כל טוב? יעבון, תודה. וואלה, יכלתי להרוג אותם, מתן, סליחה אחי, טעות שלי. הוא בנה עץ אחי ואני בונה בריק. עכשיו שברתי את הקיר ולקחתי את הקיר, חשבתי שאני בניתי. אני מנסה לעשות אדיט, לא עשה לי אדיט. ואז הוא עלה למעלה. איזה באסה. מה העניינים, שלב? זה כשר, בטח זה כשר, חבר'ה, מקדונלד זה כשר. מה העניינים, אבי?
מייק מחר מגיע 165 הרץ, הולך לחלק לאנשים כמו מונגרל. תגיד לי מתן, כפרה עליך מייק, ותגיד לו זה עמית. זה מיסטר עמית. הוא אומר לך כפרה עליך. מתן! לא שמתי לב שאני על מיוט. בוא מי לברדן. זה עמית? מיסטר עמית. מי זה? אני לא יודע מי זה אפילו. ממש המשפחה שלו. לא יודע. אם זה עמית רובינוב, אחלה עמית. לא, למתן כרית. מתן כרית? מי רשם את זה? מיסטר מתן. מיסטר עמית, סליחה. תגיד לי מתן שאני זה מעריץ עמית שלו, רובינוב. אדיר. אדיר סמוראי. אתה מבין את כל המעריצים שלי. שתוק, שחק, בלה. יש פה זה... וואו. לא יודע על מה לנחות. אימא'לה. לא יודע אנחנו לידי על הרבה. צ'קי. תן לי ריכוז. אחד נוק. אחד עליי 10 HP ואחד עם שוטגן. נו. אחי, כמה אנשים יש פה? עוד 2 פרצו אותי. עליי היה 2 ועוד 2 היה עליך. היה 3 עכשיו זה עליי. 20 HP. 3 אנשים אחי פה. ועוד 2 עליי. שרתי אני, אחת מה? 20 HP. אני חושבת שהחמקתי קצת, נו. חזרתי, נו. הגעתי לעצמי, אכלתי עוד פעם, טוב שאחד. הגעתי לעצמי, לא, אבל זה סבבה. הלחם לא כאילו יבש, אבל בסדר, מה לעשות? נחנקתי. זה מה שיש, פסח. מה יש לה איתי? אמא שלך התבאסה על מה? אוקיי. תודה אביתר. סידרת את הסטאפ החדש? עוד לא אחי. כן. עוד לא קיבלתי את החלקים. אני צריך 8 כוסות מים עד שלחם יעבור לי בגרון, בדיוק מה שאמרת אחי. אבל אני אעביר את זה בקולה. אהלן טאווילה. מה קרה? כולם מתקשרים אליי. מה העניינים טאווילה יא אח? מה העניינים אביתר? שלום שי. אהלן כספי. אהלן פיינפול. מתי אתה מקבל מה? מחזור? חודש הבא. נשים לחודש. מה אני מקבל אחי? אתמול. חלקים. לא יודע. שבועיים? מה אדיר? מה אדיר? אהלן פלג. לאמא שלי יש יום הולדת, קוראים לה קארין, היא שומעת אותך? שתוק, יכול לברך שתוק, אותה? שתוק, מייק, שיהיה לה מייק, מזל לא, טוב. מייק. זאת זה אמא אמא שלך. שלי, אל תגיד להם. שיהיה מזל טוב לאמא שלך. מי זה רשם את זה? איך קוראים לו? קארין. בוא לפה, בוא. מי אמר את זה? שיהיה מזל טוב לאמא שלך. אין לה יום הולדת, אבל מי אמר את זה? מישהו בצ'אט. איך קוראים לו? גל. הנה, על אביבה. אביבה! אביבה! קארין! כן? מה? לא, אני מסתלבט על אמא שלו. אשתי אומרת, אתה קורא לבחורות? לא, לאמא שלו. אבל היא בחורה, כן? לא גבר. כן, מה? מה באנו לפה? אני לא יודע. אל תדאג, יש פה מסלול, אל תדאג, יש פה מסלול
שלום לי מייק. בוא איתי. עולי מייק מסלול. מה אני אעשה? בוא אחריי ואל תפחד. אני לא מפחדת. אתה רואה את התיבה פה? כן. זאת התיבה, תיקח אותה, תיקח את התיבה הזאת גם את התיבה הזאת. וואו. סורי, אביבה. למה יש 120 צופים ורק 40 לייקים? יאללה, קדימה. קדימה. לאחות שלי קוראים קרין, אתה יכול לברך? לא. די, איזה מציקים. מי זה אמר את אבל זה? זה ברכה, שיהיה לה מזל טוב. אדיר סמוראי, הנה על רוזי, והנה על אללה, והנה על אביבה, זהו. יש פה למה? אמרתי לך, תבוא לפה, יש פה למה? למה, אביבה, למה? אחי, מייק זה הפטל או המבורגר? גם וגם. יש פה 3 תיבות, אתה רואה אותם? 1, 2, 3. כן. קח את המיני שם, אל תיגע לי בלוט. אבל אין שוטגן אבל, אחי. וואל בסדר מותק. זה אם יש אנשים מאחוריך בספינה, היי, מה אתה עומד ככה? תפוס. יאללה בוא. למה בחרת 69? וואלה, לא יודע אחי. אפולו 69. אומר לך משהו המספר הזה? מה? סתם לא יודע. 6. לא מסיק. אין פה אנשים, אין. בוא. חריף. חריף ביותר. שלום. תחנה הבאה, סבידור הבא. מרכז. מה אני עושה? אני סתם יריתי, כן? שלא תחשוב. פעם דחוף. שוטגן דחוף. ביותר. עוד טקטיקלוס. מיניס. יש פה מיניס למעלה. יש פה טקטיקן. פאק מי. No way. שברתי את הטבע אחי. No way. מה עם דניאל וייטי? שלום. מייק, חזר לי הפורטנייט ואני עכשיו יכול להשתתף בשרתי פרטיים וגם שמתי את הקוד שלך בחנות. תודה לך עידות טיבי המלך. אבל אני כרגע לא עושה שרתים אחי, מצטער. אל תכעס עליי אחי, פשוט אחרי מה שקרה אתמול עם השרתים אני לא חושב שאני אפתח שרתים יותר. אנשים פשוט צוחקים עליי. כל פעם שאני פותח שרת בא מישהו שיש לו קוד בחנות, עושה לי סטארט לשרת, עושים ממני צחוק. יאללה, קוסומו כל השרתים אחי. יש פה מיניז אחי. יש פה גם 2 כדורים. תגיד לי מתי אתה מוכן ונצא לדרך. לא, נלך קודם כל לבתים האלה ואז נחזור לכדורים. לא, הזון אחי, הזון. אז מה זון, אחי? נראה... אחי, נלך מקום אחר. בוא. טוב, נו. עזוב, אל תיקח סיכון אחי. נמצא לך פעם, אחלה פעם. מייק קרוביס המניאק התחיל? אם זה קרוביס, נודר. אני תופס אותו במציאות, אני עושה ממנו קובי. קובי עיראקית אני עושה ממנו. הוא כבר קובה, הוא לא צריך לעשות אותו קובי. הוא קובה, כן. אחלה אבל קרוביס. הוא מלא בשומן, אני צריך להוריד את השומן. אחלה קרוביס. קרוביס! אתמול צפיתי במשחק של ניק אתורי, אם אתם מכירים, הסטרימר מקנדה. ניקי H30. כן, ניק אתורי. הוא פתח שרת לצופים שלו
אבל אצלם אתם זה לא... מאמינים- זה. כן, אתם לא מאמינים כמה סטרים סנייפרס עשו לו, אחי. הוא הגיע למשחק 26 קילים רק מהסטרים סנייפר. איך הבן אדם הזה מתמודד? משהו פסיכי. אחי, אני לא יודע איך הוא שורד. הייתי בשוק איך הוא הרג את כולם. כאילו לא ניצח, כן? אבל הוא עשה 26 קילים. בן אדם הזה פסיכי. אחי, איזה כיף שיש פה סקאר, הוא מחכה לי. איזה כיף שיש לי P90 וטקטיקל. אוף, הכי כיף בארץ. זון. יש פה ביג שילד. אני שותה אותו, לא עניין אותי אף אחד. שלום, welcome זון, don't touch my ass. I'm more fast than you. You not gonna touch me. תודה על כל הסבים חברים, ברוכים הבאים למשפחת הולי מייק. זון, אתה לא הולך לגעת בי. אני לא אוהב בנים זון. I'm straight זון. ברוך השם. יש פה ביסלי ובמבה? זה לא קשר לפסח. במבה ביסלי. במבה, ביסלי, מסטיק עם סוכריות, קרמבו. יש לך פה P90. זוז. 90. יש פה אנשים תודה על רבים. כל הסאבים חברים, אני עולה על ברוכים ההר. הבאים, תנו בסאב, תנו בלייק. יש פה אנשים במלחמה משהו מלחיץ. לא שמתי להם משונוק, באלוהים. איפה? בוא. יש, סיימו לי אותו. יאללה בוא, ברח, עזוב אותם. למה? בוא ניקח את הלוט לפחות. עזוב אותם, אני מתנצל. וואר. יש פה סנייפר. הוא פוגע פעמיים 20. הפלתי את הכל. די.ג'י הוא מת. אבל יש שם לוט משהו מלחיץ. הוא שם ריפט. אומייגאד. כן, אני לא איזה מאמין. מזליסט. אתה רוצה לקחת את הלוט? אחי, תעלה, אני אולי אקח, יש מיניז. אני אעלה. תביא משהו, אם יש פעם יש טוב לי תגיד לי, טוב? 5 טוב, אני 5 מיני. אני 6 אחי, מיניז, יש פה אייר, חכה, יש פה אייר כחול, יש פה סנייפר, יש פה מיניז, יש פה הכל אחי, מה שאתה רוצה. אני מפחד לרדת. לקחת את הכל מלמעלה? כן, אין שם שוטגן. שם רק P90 אפיק. טוב, יש לך פה P90, יש לך פה הכל. אני פשוט לוקח את הלוט ב... מה זה המאג הזה שעלה עכשיו? אני שומר 6 מיני. גם אני עם 6 ומדקיט מיניז. אחד. טוב, בואו נלך לזון. איזה קיל פרי זה היה אחי, פשוט הפלתי אותו. מה זה? בהתחלה. יש פה עצים שנופלים למטה, כנראה שיש פה מישהו. זה? זה בטח זה שהראינו בו. הוא פגוע 50 השחקנית כדורגל הנה הוא. הייתה. זה לא אליו. השני בלי שילד, לא זה שאתה איתו? השני. יש אחד עליי? אני בא. הוא בא לך לחבר שלו לאחורה? כן, אבל החבר שלו בלי שילד אז... הוא ניסה לצלוב בי? הורדתי לו עוד הפעם את השילד. הורדתי לו בעיה. עוד הפעם את השילד והוא פגוע גם אחד בדי. אני בא אליך. וואו, הורידו. כמה פירמידות הם שמים, יא אללה. אומייגאד. שתיהם. אחי, למה? הם בלי HP. נייס. ציין. רגע, אחי. אתה יכול להחיות אותי. רגע, אחי. הרגו אותו. הרגו אותו? כן. איפה אתה? פה, למעלה. אומייגאד. הוא לקח אוי, לנו את לקחו הכדור. לנו את הכדור, אני לא מאמין. יש לך הכל לאנצ'פד בסדר. אולי? שקט. הכל בסדר, אחי. יזון רחוק? לא כל כך. לא. אתה תופס לי את האדיט.
אני לא נגעתי בלוט שלו, בוא נראה. אבל אין לו כלום. לקחו לו הכל. יש פה טרקטורון וזה. אבל יש פה אני שתי שם כדורים, את איפה קיץ. הכדור השני? הנה הכדור שלי פה, אני לוקח את הכדור. קח אותו, אני שם מדקת ואף עם שים. הקורקינט. הם פשוט... שתיים ריססו אותי. וואו, נראה לי אני מת. אתה פרצת אותם לבד, אחי, אתה לא בקצב שלי. אני חיכיתי להם באייגראונד, לתת להם טאפים, אתה פשוט פרצת אותם, ואז שניהם... אני לא יודע אם אני אשרוד את זה, אחי. גם אני... איי. אבל שמת מדקית, לא? כן, שמתי. וואו, אני לא אשרוד את זה, אחי. אולי תחזור, תרים אותי. אין לי אילים, אני 20 HP. 40 HP אני. זה באסה. אין שם בנג'ים, אין לך משהו? לא. אחי, יש פה כדור, אולי תבוא אליי עם הכדור. אין, אני לא אספיק. אתה תמות כבר עד שאני אגיע אליך. אתה איך יורד לך חיים. זה באסה. טוב, אולי תיקח את הלוט שלי, מיני זה. יש לי מי. יש פה בן אדם, יש פה בן אדם. אני בורח. אני מנסה לקחת טופ. פאק. אם הייתי הולך לזון, לא הייתי מת. אתה רואה עכשיו אתה שרדת ואני מתתי. זה שהרמתי אותך גרם לי למות. נכון? כן. אבל למה אין לך לפחות בנדג'ים בלוט? אין לי, לא מצאתי אחי. תראה, יש פה מישהו. לך פלייסמנט, מה אתה? לך מפה. זוז! לך תתחבא. שם אני מתחבא, שם. תראה, לא, אתה לא מתחבא שם. אימא'לי. אתה רואה? יש שם אנשים. תעשה קופסה, תשב בתוך קופסה. בסדר, אבל פה למטה. מה הולך עידו? שלום ביגי בוס. מחשימך, תבנה. אתם בניצחון. בשביל אביבה. הם פורצים אותך. אומייגאד, פצצות סילחון. זה יוריד לך את ה-HP. תשמע, אני לא יודע מה זה. פגעו באחד מהם. אבל הם פוגעים בי גם בלי לעשות. מפילים את הכל. ביי מתן! יום טוב! איזה מזל! לא אחי. צד ימין שלך! הנה! זה לא... לא אמרתי, למה אתה יורד למטה? הם בורחים אחי. תן לו בלייזר, לבננה! טוב. ברוך השם. יאללה, תפרוץ את חבר שלו, משני הצדדים, יאללה, תעשה להם סנדוויץ'. צריך את הלוט שלהם. אבל הם הרגו אותו. קח את הלנשפד לידך מצד ימין. יש לך גם ריפט, תרים את הריפט מאחוריך. ריפט. אין לי זמן. אחי, זה... חייב לבוא. זה בדיוק לחיצה. עדיף זה לי. לחיצה, אחי, זה לחיצה. וואי, אתה רואה? אתה רואה? אם היית שם את הריפט, היית שורד. אני שורד. בוקר טוב פבלו, מה העניינים אחי? יש פה כדור, אבל הוא חצי רואה? שבור. היית שם את הריפט והיית שומר את הלנשפד אחי. הריפט מעלה אותך יותר באוויר. אתה יכול לפתוח ולסגור מצנח. כמה שאתה רוצה. קצת איי-קיו. הייני מכן. לא ראיתי את זה אפילו. אין לך מדורה? תבדוק. לא, אין לי טראפ אפילו. מצבך קשה. אפילו לא לקחת סנייפר, לא לקחת כלום. יכלת לבנות ו... אני לא רוצה סנייפר, אני לא אוהב סנייפר. באמת, לא אוהב סנייפר. אחי, אני שיהיה לך מפספסת מה. את זה. בסדר, אנחנו יודעים שאתה בוט. עדיף שאני לא אהיה עם סנייפר אחי, מאשר שכל 31 הלייב אנשים, יהיה- תראה איזה זון קטן, 31 אנשים יימח שמם, מה? זה איפה שרתים כולם? פרטיים? זה לא שרתים פרטיים אחי, זה ארנה. אל תצא מפה, אתה בזון. תעשה קריאטיב? לא, למה? אני גרוע בלבנות חבר'ה. רק איים. מייק, אני רעב, בוא תאכל, כן.
תגיד לי, אתה עייף? אני אגיד לך כן, תגיד לי רעב? לא, אחי. שום כדור אני לא מרשה פה. אלו. אתה חייב להרוג אותו, נו! לא, אני מפחד, אני אקבל פתאום סנייפ, אתה לא מכיר את זה? לא, אני לא מכיר, נעים להכיר. אה. מה, אני אקום. אחי, יש לך איים של טליבן, באלוהים. אבל תראה איזה בלום יש לייר אתה יודע הזה. איך טליבן יורים? מעל השולחן. הם לא יודעים על מה הם יורים, אחי. גם אני לא יודע אבא, על מה אני אני רעב. בוא תאכל כפר עליך, בוא. גם בלי HP, גם דופקים אותי מחוץ לזון. זה ככה. מייק, מסכן הילד רק יורד עליו בסדר שהוא לא משהו. מה? מה סגר? שאתה יורד עליי כל שנייה. אני יורד? ראית אותי? קפצתי עליך? ירדתי עליך? גלגל את השכל. פיימפול? מה העניינים? בסדר, בסדר. אתה בבית? כן, אבל אין לי הרבה זמן. מה יש? איזה שעה. אין לי הרבה זמן. למה? שזה- אתה עסוק? כן, צריך ללכת אחרי זה. הבנתוש. מייק, מה קרה אתמול בשרתים? כל פעם שאני פותח שרת, מישהו מתחיל לי את השרת. כל פעם שאני פותח שרת, מתחילים לי את השרת. איזה יוטיובר, לא יודע מי זה. אולי מייק, איזה קטע גם לאחותי קוראים קארין, אני תמיד... שרה, הנה קארין עם גיטרה. היא נפלה לבור של חרא. מי רשם את זה? אימא'לה. אדיר, סמוראי. תגיד לו רוזי. רוזי שמוזי. רוזי? רוזי שמוזי. רוזי שמוזי. איזה יוטיוברים? נראה לי זה קרוביס. לא, זה לא היה קרוב בסנור. הוא עשה סרטון, אחי. באמת? היי, אתה תמות! מה אתה עושה, ילד? אל תדאג, אל אמר תדאג. דג, לך לדרופ. יו אם אתה אוהב גבר, תפתח אותו. מתן דנגר. אימא'לה. מתן בנגר, אבל לא סגרת מאחוריך, מתן נגר. נו. למה סנייפר ומיני? צריך לעשות משהו יותר טוב. יכול לצאת פה איזה סלרפ. מסדר אותי. וואו, אחי, אנחנו לא מקבלים נקודות מהפלייסמנט, אחי. 24 אנשים. מה? כולם פה סולואים חונקים. אחי, זה שרת של פרוים, מה הלו"ז? נכון, זה השרת שלי, אחי, מה אתה רוצה? זה לא עושה לי אדיט. זה לאגים, תכין את הלנצ'פד, אחי, אתה חייב את הלנצ'פד עכשיו. אחרת לא תשרוד. הזון איתי, אני יוצא אחרון. טוב. תגיד לו שהוא חיים שלי, נדיר. מה הוא אמר? שהוא חיים שלך. שאני חיים שלו, הוא חיים שלי. מה זה משנה? חיים שלו, חיים שלך. אימא'לה, בבקשה לא אתם להיות זוג. ילדים. אימא'לה! אני לא מאמין לך! הזון איתי, צא לי מהלייב. הזון איתי, הזון איתי, צא לי מהלייב. חשבתי הזון לצד השני. יאללה בוא פייפול. צא מתן. יאללה. ביי אחי. ביי. מייק אולי רק תנסה, מה לנסות, עדן? אבל מה עם סימן נקרא טיפ? בוא נראה, מי שלח טיפים היום? אני שולח מלא. אני מקום ראשון בטיפים. כן, בדקת את זה? כן, מקום ראשון, אני תורם מספר אחת. יופה. נראה. יאללה, מוכן אם זה פייפול? בחינם, אני עושה את זה. כן. יאללה, let's go. היית עושה את זה בטוויץ' גם? כן, היה לי את זה, אבל לא, כאילו,
היה לי את זה, לא, אבל לא, אף פעם לא כן. השתמשתי. לא השתמשתי בזה. מאור שולח מייק אח יקר, תודה רבה. אולי מייק איזה קטע גם לאחותי קוראים, אוקיי, קראתי את זה, מסטינקי פיינפול, very nice, very sexy nice. מאליאור דהן, מה נשמע מייק? חג שמח, חג שמח, עדן. היי מייק, מה קורה? חג שמח, חג שמח. קרמבו, אוהב אותך, יא גבר, תודה רבה. מקולקל, פיינפול. עדן, שלום שלום, שלום שלום. במקום שלנו, הקבוע. כן, אפשר. ראיתי, נחתם... איפה זה היה? אותו מקום? נחתם... לא, נחתם במקום כזה. לא, אותו מקום. רגע, נמצא את זה. לא, נו. נחתם אחי, פה באותו נראה, מקום? משהו כזה, נכון? לא, משחק ראשון, משחק שני, נחתנו פה, לקחנו את הכדורים מהספינה, אחי. לא, אבל זה נראה לי מקום טוב. הנה, פה. נראה לי זה אחלה מקום, לא? כן, זה במשחק הראשון נחתנו שם, ואז מתנו. יפה. יפה מאוד. טוב, נו, לפה. very children כאפות. בוריס טיפולי שורש ושיניים וחניכיים. יס. כן, חיים שלי, לכי לנוח. אין בעיה איזה שעה נעיל אותך? מה שעכשיו? 8 ו10? בסדר. מייק, כמה נקודות ירדת? גרוע. מה? עכשיו ממה תנכי ירדתי? מה אתה רוצה? מה אתה יורד נקודות? מה? לא מבין את זה. 10 נקודות ירדנו. כולה 10 נקודות. זה 10 נקודות, מה זה? אתה יורד ל10 נקודות? מה אני אעשה? איך נעלה שלחתי לך ל-300? הודעה, לא באת. לא, זה לא בסדר. זה לא בסדר. זה לא בסדר. אתה אומר לי גרוע, אתה יודע? לא, זה לא בסדר. 10 נקודות. זה בסדר גמור, הכל בסדר. אחרי זה אתה תגיע מול טיפו והוא לא יהיה 10 נקודות יותר, ואז אתה תפסיד. זה לא בסדר. את חושבת? מה? בוא נראה, יש לנו הודעה מדארק 6066. מייק, מה קורה? בסדר? אח שלי דיסקורד, מאוד, אין בעיה להסתכל, יניפסו. עבר הזמן, לא מאז שדיברנו בפעם האחרונה? כן, אח יקר. קרייזי גיימר IL. אח יקר, מה שלומך? בסדר גמור, מה איתך אחי? אובי, כמה זמן לוקח להתרגל ל-165 שאני עובר מ-60? אחי, תוך יום, יומיים. אתה סוחב מיני זה לך? יש לי... תביא את המיני. כך. כן, מיני אחד. יאללה, בוא למצלמה שלנו. איפה המצלמה שלי? שלום אייל, מה נשמע אחי? טוב, בוא למסלול. כן. לא נמדיף לשמור על ההיסטוריה. מייק, מה קורה? בסדר, דן, מה איתך אחי יקר? מה העניינים אחי? הכל טוב? איך החופש? אתם נהנים החופש? מתי זה נגמר? זהו, יום ראשון חוזרים, לא? כן. שישי נראה לי, שישי חוזרים. שישי? מה זה באס הזה? לחזור בשישי ואז שבת חופש? זה טוב. אתה רוצה לשחק איתי? יש לי זומבית? לא תודה אחי. למה אין לייקים? מה זה? תעשו לא יודע. לייק. רגע, היה מקודם 200 פה, 230 צופים, איפה כל הלייקים? הלו? לא יודע, משהו מוזר היום הצופים. היה מקודם 60 צופים, ואז כאילו 2 שניות וזה קפץ ל-200. מי זה היה? וואי. הוא פה, נראה אותו. אין לי מה לראות. טוב. אל תראה. פגוע 40 שילד. בוא נברח, מה שאתה רוצה להילחם? פגעת בו? כן, 40 שילד. טוב, אתה רוצה להילחם איתה? לא יודע. יש לך... לא כדאי. וואו, אחד שם נו שילד. מה, עם הפיסטול המושתק הזה, אני קורע אותה, זה שלי. יאללה, תמותו, יאללה. יש שם כדור, שלא יקחו את הכדור. עפתי אותו אליהם. לא חשוב. נו, תעשו פיק. שלא יקחו אותו. הנה, הוא עושה פיק עם סנייפר. מלא. יש לך רובים נורמליים? דינמיט. הוא זרק את זה עליו. סתום. אולי אני אתחיל ללכת. יש לי רידיפלוי, אז אני עולה גבוה.
וואי וואי, לא, מה עשיתי? זה בסדר. לא, אתה רואה את פייפול. אני יודע, אין לי מה לעשות. יש לי רק לא עוזרים. כמה דינמיט, אחי. הוא עליך. פגוע? שניהם פגועים. לא! אחי, אין לי שטגן. תן להם ב-P90. זה טעות אחי שפרצת, כפרה עליך. כן. אין לנו שטגנים אחי, אין לנו. רק תראה כמה בניות גם יש להם. אני לא יכולתי להתקדם איתך, זרקו עליי 5 דינמיטים אחי. בסדר. הייתי צריך לבלוך עם ענן שווה. אבל גם לא היה לי כדורים לראות עם AK, כולה 14 כדורים. תגיד, יש לך משהו נדיר, בבקשה תשחק איתי? אחי, אני משחק כרגע עם חבר שלי, אז אני לא משחק. אתה יכול לעשות לחבר שלי פלישה? לא אחי. אני בלייב, איך אני אעשה פלישה? אולי בסוף הלייב נעשה פלישה, אבל עכשיו לא, רק התחלתי. מייק, אני חוזר בראשון יש לי טיול שנתי, כן, אמרת לי את זה עידו. תהנה אחי. מייק, אחי כך מקווה שתתרגש כמו ילד קטן שיתקבל את הסטאפ החדש. זה ברור אחי. כשאני את הסרטון הזה של הסטאפ החדש, כל אחד מכם חייב שיפרסם את הסרטון הזה לפחות ל5 חברים. לפחות. תקרא לאח שלך שיצלם. לא, נביא מצלמה, אני אשים אותה פה בחדר, אני אדבר, אני אסביר, אני אבנה, אני אעשה, הכל בסדר. מה אתה מקבל בסטאפ? אני בונה את הסטאפ שלי אחי בתוך שולחן עם מערכת קירור מים. משהו הזוי ביותר. יש 2 מחשבים, לא מחשב אחד, 2 מחשבים, 2 מערכות. מייק, יש RGB בשולחן? יפ. יש RGB? בטח. יש RGB עם מערכת כזאת שאני יכול לשלוט על זה. לכל השולחן אני מחבר את כל ה-RGB לתוך החלק הזה, ואז אני שולט על זה. לא כל אחד נדלק בלבד. אתה גם ככה שם את זה רק על אדום, לא? מה זה משנה? לא, אני יכול, כאילו, לא, מה פתאום? יש לך כל מיני צבעים, אחי. גם החלקים שלי שהזמנתי עם RGB. בוא נגיד, לא, אני אומר, הבלוקים, כן, הבלוקים של הכרטיס מסך זה גם RGB. גם של המעבד. הכל RGB, אחי. אתה צריך לשלוט על זה איכשהו, נכון? מה זה בלוקים של הכרטיס מסך? נכון שיש לך... הבלוקים, אחי, הפלסטיק, הקירור. כי זה קירור מים. כן, הקירור מים. תראה מה יצא לי, דאבל סנייפר, אוטו סנייפר. RGB זה בולשיט, גם לי יש ואני שם רק על אדום. כן, גם אני על אדום, אבל עדיין, שיהיה. קירור מים נראה לי מסוכן. מה קורה מייק? לא הייתי בלייבים נראה לי. למה? איפה היית? מה, אם אתה רוצה לנקות את השולחן, איך תוציא אותו החוצה? מה להוציא? השולחן, אתה רוצה לנקות אותו מאבק. אני אנקה אותו בחדר, עם שואב. מה, ואז כל האבק יהיה בחדר. נו, אני אנקה את החדר, מה הבעיה? דרך אגב, יש לי רק פיסטול. ריבולבר. יש לי סנייפר, אוטו סנייפר. לא, בוא, יש שם אנשים, בוא למחצבה. מייק, מה קורה? חזרתי לפני חצי שעה מאילת. שלום עידן. מה איתך, אחי? נהנית? אם אני לא טועה, אחי... לא, הם לא עשו פה, הם פה מכונה. הם לפני רגע, מישהו נחת פה עם קנון, לפני שנייה. אוקיי.
חמה, קוקוסים. פאמפ, תביא. אתה סוחב בנדג'ס? יש לי ריף טו גו. מה? מתי? זה לא פאמפ. אתה יכול לסחוב את זה? אני עם גליידר ומיני אחד. אוקיי. מה אומר? אנחנו בזון. בוא למחצבה שם, יש פה אנשים. נחתו לפני שנייה שמעתי. עם תותח כאילו. אתה בטוח? כן, שמעתי תותח. טוב. עדיף לא להסתכן. אוי, מה? זה תקוע לי על הרבצה. לא מפסיק מה להרביץ. המפרט של המחשב שלי? יש לי 2 מחשבים אחי, איזה אחד מהם? יש לי i9 9740, 2 כרטיסי מסך 1080, 32 רם. מה, יש פה כמה דרופ אבנים עליי. הדבר הזה מביא, מה זה? אחי, יש פה אבנים, אתה יכול בשנייה להיות פול. לא, בוא. הרסתי אבן זוויל לי 150. לא, זהו, אני פול. כן, גם היה אני. פה כזה פרצוף ענקי בתוך ההר, וזה לא, לפי אני לא היה לי. 150. יש פה דרופ אחי, הנה לידינו עוד דרופ, בוא. אני יודע. 70 מטר. וואי, שמעתי, יש פה מישהו. לא, אתה. לא, זה אני. אני שולט לי. זה אני. This is me. If you know what I mean. No, I don't. אני לא רוצה לראות על זה. נשמע משחק קודם, אם היה לי פאמפ הייתי הורג אותם. הוא פשוט היה מולי ויריתי עליו עם מייקר. כן, גם אצלי. הם לא היו טובים בכלל. כמו איזה 2 משוגעים. איזה הלו דרופ. חופים גרועים יש לי. יש עוד דרופ בלוטלייק ממש קרוב, נראה לי נלך גם אליו, לא? יש פה מיניס וביג. אני אסחוב את הביג. שתה אותו, מה? כן. איזה לוט גרוע יש לי. יצא לי סקאר. פתחו את הדרופ בלוטלייק? לא פתחו. בוא. יאללה בוא. וואי, זה מסוכן רצח. חברים לי, קוראים לי מרינה, לי קוראים ניב. מה למה יש דשא של אוויר? כן, ראית את זה עידו על העץ? מה יש פה מישהו, לא אני לא תברח. מסכים, הבנת? אתה רוצה להילחם איתו? הוא סולו, פה לידי. אתה רואה אותו? אתה רוצה? כן, בוא. כן? כן. פגוע 27. פספסתי הכל. וכדור אחד. יש בוש מאחוריו, אני רואה את הטימט שלו, מאחורה, בוש. בי קרפול. בוש פה. לא, זה לא... זה לא חכם, מקסימום אני שם ריפט, מייק. וואו, שחקן טוב, מה זה? בשנייה הוא פרץ אותי. איי, גם השיח המקורבן הזה. זהר. אומייגאד, אחי. לא טוב, אני בא אליך, אני שם ריפט. תעלה למעלה. אתה יכול להיות למעלה? שם ריפט? מייק, בוא. אחי, אני בוא כדור נחכה אחד באוויר. בוא לפה. אני כדור אחד, מורידים איתו לנוק. תנחת מהר. נו... לאן טסת? לאן טסתי? מה, הם יורים עליי, מה לאן טסתי? סימנתי? לא חשוב, נו. סימנת, אבל אני לא יכול ללכת כי שם אין עצים אחי, אני באופן. ניסיתי להתחמק מהם מהעצים, הם באים אליי. הם פה. מה אני אעשה? אני אברח. מה תברח? אין לי מה להרוג אותם. עדיף שלא נאבד נקודות. זה טעויות. זה טעות אחי לשים את הריפט. זה היה טעות לשחק... לא, זה לא. מה היית עושה שם? איזה פעם קיבלתי, אני לא יודע איפה אתה, אני פשוט התקדמתי, אני לא יודע איפה היית אתה. הייתי מעליך. אני רססתי אותו מהצד. הכל את כל הלוט 6 וואי, מיני, גם זה פה יש סקאר. מישהו. איך לא ראינו את הטימט שלו? ראיתי, זה היה בוש מעליו, הוא היה מעליו, רססתי אותו.
מה, למה אתה שם את ה-FPS על 144 יש לך מחשב? חבר'ה, אני הסברתי את זה כבר 1000 פעם בלייב. אין טעם לעלות מעל 60 FPS במשחק. כל עוד שהמחשב שלך תומך את המשחק ב-60 FPS, אתה בסדר גמור. כל עוד אתה יורד מתחת ל-60 FPS, אז אתה בבעיה. הבנתם את זה? המסך שלי זה 144 הרץ. אני כרגע משחק על 144 FPS. אם אני מעלה את ה-FPS ל-200, זה לא יעזור. זה לא ייתן לי סקיל. אני לא אצלוף באנשים. אני לא אבנה יותר טוב. אותו דבר. אין הבדל. סתם, אם אני מעלה עכשיו ל-200 FPS, אני רק מעמיס על המעבד שלי. אני לא צריך את זה. אני לא צריך את זה. זה עושה משמעותית פחות לאגים. נראה לי זה הם. האבנים מאחוריך מפריעים. אומייגאד. מה זה? תראה איזה לוט יש לו אחי, הם פתחו זה. הפות. טוב, לא נורא, זה היה חימום. אבל הבאת לו פאמפי טוב. יש להם ריפט אחי, יש להם הכל לג'נדרי. כל הלוט שלהם. לא, עדן, תשכח מזה, כפר עליך תשכח מזה. תשכחו, היום אין שרתים. מה עם יוני? וואי, סתם אנחנו מתים באלוהים. מה? פת משהו. פת. למרות שהורדתי לו את השילד אחי, 70 שילד. הלו. כן. על איפה? אותו מקום? חן ערף, כן. בוא נמצא איזה מקום חדש, בוא נעשה פה אולי. טוב. אוי, טוב. כן, לשמה? כן. אחי, מקודם שיצאנו עם הריפט הם לא יראו עליך בכלל, הם יודעים שאני לא, הם התמקדו עליי. אתה הלכת לכיוון לגמרי, ואני לא יכלתי לבוא אליך. בכיוון שאתה הלכת זה אופן אחי. ניסיתי ללכת שמאלה ימינה ולרד בין העצים. אחי, בעוד שנייה, לא, איפה שהייתי, עוד שנייה אחי, הייתי יורד בין העצים, אין מצב שהיה פוגע בי. אין מצב. אבל היו פורצים אותי והורגים אותי, כי אתה הלכת רחוק. מה העניינים, your name? צריך לשחק איזה יותר צ'יל לדעתי כזה, לא היינו צריכים להיכנס אליהם בכלל. אתה אמרת אישו לבד. הוא היה לבד באותו הרגע. כן, אם היית פוגע היינו הורגים אותה, אבל הוא היה טוב אחי, הוא היה שחקן טוב. פגעתי, גם בו וגם באטימית. לא, בהתחלה, שאמרת פספסת את הכל. בהתחלה כן. כן, אני הורדתי לו 70 שילד. אם היה לי סנייפר הייתי צולף פה. הייתי עם AR4 וטקטיקה 4. כל אחד מאיתנו נחת במקום? אנחנו אחד עד השני. וואי, יש פה עוד דיגל לג'נדרי. מה? על מה אתה מדבר? אובי, איך קוראים את השם שלך? אובי אופי משהו. אתה לא פותח את הגליידר טוב, אתה לא מספיק. כמו שצריך, אתה צריך... לא יודע על מה מבלבל את השכל.
טוב, אתה שחקן על. בוא תלמד אותי, יובי. מה זה לא פותח אותו מספיק? מה, מי שישמע שאני תופס אותו עם עד ומותח אותו. זה אתה סוחב מיני זה עליך? לא, טוב, אז יש פה בנדג'. היה לי שתי ביגים שתית אותו. אני סוחב מיני. אוי, יש פה מישהו עליי. הוא לא ראה אותי. הם שני אנשים, באים ג'אנק, באים אליך. רצים אליך חזק. אני יורה בו. לא! וואי. בסדר. יש לנו פוזיציה טוב עליהם, רק תיזהר מהדשוטים, יש לנו סנייפר. פגוע 50? זה היה אחד אתה שקרוב לך. כן, אני עושה פיקים מהירים כאלה. אני אזרוק עליו פינקבומב. יאללה, צא משם. אלמוני גם פגוע 50, שניהם פרועים חזק, שניהם. טוב אתה. אני לא רוצה לפרוץ, רק בוא נפגע בהם עוד. כן. וואי, פספסתי. הם לא יודעים שאני פה, אני לא עושה להם פיק. בזבזו את כל הסטיקי בום שלהם. גם אני. נו, מה? לא להתקדם לשום מקום. לפי האם הם לא כאלה טובים, כי פגעתי בהם מלא והם לא פגעו בי. הם בורחים אחורה. באמת? היי, פגעו עוד 25? לא, הטימוס הוא חוזר עכשיו, ברח אחורה. וואי, לא. אימא, מה? איזה צליפה הוא דפק בי עם האגלנצ'ר הזה. פגוע, 30. יש להם מיני זכים, מפוצץ. מחכה לי עם הסנייפר, בזמן שאני עושה פיק הוא יהרוג אותי. אני מתקמפר. וואי, איזה צליפה הוא הביא לי עם האגלנצ'ר. וואי, זה דבר ל-BCC. וואו, הוא פורץ אותי. אתה יכול לראות בו? מייק, תראה בו קצת, הוא פה עליי. וואי. אל תדאג, הוא חבר שאתה מנסה להפיל אותך, אל תעלה. רד למטה. לא, חיברתי את זה לקיר, לא יכול. פגוע 26. עוד 51, אין לו שילד. יש, נוק. איזה מזל. הנה, חבר שלו שם. אני מתקמפר. הוא מנסה לצובי, הוא מנסה לצובי. הנה הוא רץ לך. פגוע 24, 25. עוד כדור והוא מת. מת. איזה יופי. תשאיר לי משהו מלות אחי, אין לי כלום. כן. הם סתם היו גרועים. טוב, אני אשאיר את הלוט הזה. אבל איזה שילדים, כמה שילדים היו להם אחי, מה זה? לא שמת לב? כן, ראיתי. הורדתי לשניהם באמת הרבה עם הדיגל, זה אחלה דבר. ועוד שתו כאילו. כי עכשיו לנו אין שום דבר. מזל שאני הרגתי אותם ולא אתה. עכשיו יש לי קצת שילדים. כן. אבל זה שהיה עליך אחי, דפקתי לו כדור 1.51, הורדתי לו. יש פה מדקיט על הגג אחי. אני סוחב מדקיט. אז ככה אותה. אני אלך לכיוון הדרופ. איזה גג? פה, הנה סימנתי, איפה שמסומן אחי. אני הולך לפתוח את הדרופ, טוב? אוקיי. מייק, תחליף את האקדח באקדח מושתק. לא, לקחתי את הדיגל אחי, הכל טוב. למרות שאין לי כדורים לסנייפר. כמה כדורים לסנייפר יש לך? 40. יש פה גם טראפ. 40? כן, זה הסוג היחיד של הכדורים שיש לי. אז אני רוצה בבקשה. בסדר. מה, הם פספסו פה תיבות? לא יודע מה הם עזבו את הלוט והתחילו להתקדם. וואי, יש פה מלא סטינק בום זה. טוב, אני אזרוק את ה-SMG. איזה SMG יש לך? ירוק.
אבל אני אקח אותו. איזה זה הולך? ביג שילד עליי. אוי. יש לך מיני גם? זה סמייקר. יש לך מיני? כן, 6. בוא לי גם אחד. סבבה. עוד מיניס פה, הנה תיקח אותה. למעלה. הם לא עשו פה לוט בכלל. לא. אוי. דיגל או הנטינג? אני מנטינג ודיגל. איפה הביג? ביג שם. כן, ממול. אתה גם עם הנטינג וגם עם דיגל? מה ההיגיון? דיגל כ-SMG לקחתי, כאילו, במקום SMG. יש SMG, זרוק את הדיגל, אתה לא צריך גם וגם, זה שטות. I know, סתם אני מרים, שנמצא משהו אחר. איפה זרקת את הזה? את ה-SMG זה... אוקיי, never mind. אני מסמן. זה פה. פה, שם. אני לא מצליח לסמן את זה, הנה שם. טוב. הזון ממש קרוב אלינו. כן. זון אחרי זה צריך... יהיה רחוק. בוא ניכנס ליער וואו, קצת. חצי מהזון במים אחי. דיין. תחצוף וואי. שחרפול מהכל. אני פול רק מתחת. מה פספסתי גם כלום? יש פה אתה מלא עושה כבוד. ממני סטלבט? מה קרה יוני? יש פה מישהו! אחי, לא, זה לא מישהו. כולם עכשיו יתחילו וואט לבוא הפאק? תראה את זה, תראה את הדבר הזה, אני חייב שתראה את זה. אין בעיה רגע. יש פה... מה זה הטמטום הזה? זה היה נראה כל כך כמו בן אדם, יש פה שיח על הרצפה. מה הולך פה? סתם יריתי. אחי, עכשיו מלא אנשים יתחילו לבוא, אז בוא נהיה מוכנים. כמה כדורים ליער יש לך? פחות מ-100. וואו, גם אני. יש 90. לא טוב. ויש לי 7 לפאמפ. פאמפ אני יכול להביא לך. בוא קח לי סנייפר. הופה, מה זה? טובי. זה לא היה הקנון מה ששמעתי פעם קודמת. זה הלייזרים האלה בלוטלייק משהו. טוב, אני פול מהכל. אתה רוצה שנתקדם לזון? כן, קח שנייה כדורים. יש לי מלא. יש לך? טוב. יש לי 33. זה הבניות שלנו? כן, זה הבניות שלנו. היי. מה? למה זה נותן לי לאכול את זה אם אני פול שיל? מה? לא חושב, אכלתי פטריה והייתי פול שיל. אורנג' קרים. הנה אנשים מולנו. ואנשים שם. זה אחי, זה. כן. יש פה בולר גם. וואי, אח שלי לא סותם. יש פה, הוא פה, יש פה סולו. פה. ראית? איפה אתה? בוא אליי. בוא אליי, מייק. רק, יש פה שני אנשים. שני בולרים. אמרת סולו. לא, בא עוד חבר שלו עם בולר. תבנה, תבוא נפסה. אוקיי, אנחנו בקצה. פה מולנו, לא יודע מה הוא עושה. יש גם אנשים שם למעלה, תזהר. כן. אתה עם דיגל? כן. זה לא שווה יותר במכה אחת. וואו, זון. קח את הדבר המסריח הזה ותזרוק אותו. אני חושב נכנסו לבולרים. אל תבזז כדורים, אין סיבה. אחי, אפשר לפוצץ להם את זה, מה? אין, אבל אין לנו מספיק כדורים לזה, זה לא ייתן כלום גם. בטח שזה ייתן. מה זה ייתן?
כאילו שלא יהיו עם כדורים, אחי. יאללה, ביי, אבל- צחקו אבל זה- נקודות, אל תפרצו. רוג'ר דאט, סולדייר. מה השעה? יש פה אנשים, זהו, זהו. נראה לי, זה משחק אחרון, כן, אני יודע. נראה לי האלה בגבעה זה האלה שבאו עם הבולר, נראה לי אין שם אף אחד. וואו, אם ניכנס ליד הבלוק, אחי, אפשר להביא מלא אמו. בוא, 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 בוא. בוא נעשה את יש פה העיגול. אנשים בה? בוא נעשה את העיגול, אחי. You're one. בוא אחריי, יש שם אנשים. לא, זה לא... טוב. אחי, זה מאוד... כן, זה האלה עם מאוד- הבולרים. אין לי מה להיכנס לידי בלוק, זה לא חכם. עדיף להרוג איזה טים. האלה פה, מייק, זהר מהאלה פה, תזהר, הם... יקחו חלום תבנה, אז בדיוק. תבנה, אז תבנה, אחי. בוא אחי, בוא לאחי ל-15. וואו, וויפט, אני ממש בקצה, אחי. בוא, זה פרי קילס פה. רק כדאי שניכנס. שמו לנצ'פד? בוא. Wait for them. בוא נתפוס לו את הבסיס הזה שהוא בנה. בוא נבנה על הלנצ'פד, אני אומר. כן. אבל זה לא יש בזון, מישהו זה לא בגבעה הזאת. כן. זה קטע בזון. I just. האלה שהיו שם יצאו. אולי נפרוץ אותו את הזה באיסט. איפה? למעלה? באיסט על הגבעה, פה. הוא יוצא, הוא זורק עם מלא. בסדר. הוא נראה לי באמת הלנצ'פד, מה סבבה. בסדר? הוא שבר את הוא הרס הלנצ'פד. את הלנצ'פד? לא נורא. אחי, כל הבניות פה הוא פגע בלנצ'פד. כאילו. הוא נראה לי באמת צולו, אתה יודע? אני יכול לזרוק עליו סטינק ואז נעשה פוש. הוא עושה? יאללה. תעשה קצת פיקים, אחי, ואז... בוא, הם שניים. בוא, אבל נראה לי שכדאי. אבל תעשה כזה לא אגרסיבי, כאילו... פשוט תישאר למעלה. אבל זה מהצדדים. נבדוק אותו. יש גם אנשים למטה, אחי. למטה, מתחתנו, כן. וואו, למטה רחוק. פאק, זה לא פגע בהם בכלל הסטינק פה. הם פה. אחד לא? אחד HP. חסס אותו, עם מלא. וואו, הוא שם ריף. טוב, בוא לזון. למעלה. נלך אחריהם, בוא אחריהם. Take a cave. השני ממש טוב. אתה רוצה ההר לא... אתה רוצה להר? יורים לא, בי. להר יש אנשים בהר. אבל אפשרי. בוא להר. זה כן? לא בזון, לא. זה כן בזון, טוב, לא חשוב, לא, הקצה שלה. בוא לדרופ. Oh, I don't. This אנשים יש שם רק, בדרופ. תבנה ישר, אוי פאק, זה לא טוב. בואו, תבנה קופסה, עזוב. way safe to be יש פה מישהו ליד בדרופ. נזרוק עליו סטינק בומב? הם תקועים שניהם? Place that, and you just like. הנה, אלה לידינו. פגוע. כן. הם תקועים חזק. מה, איפה הם? הוא בפינה, מה, what the fuck? פגוע 90. עם סנייפר? פגוע 90 עם סנייפר? בוא, אני הולך. אני חונק אותו, לא נותן לו. תנס. באמת? Wait. יורים בי מאחורה וגם יורים בי מכל מקום בערך. אני חייב כדורים? לקחתי ממנו כדורים. וואו, אני אקח את קיבלנו ה-RPG. נקודות על פלייסמנט. אני אקח את ה-9. אתה שוכב מיני זה עליך? כן, 6. וואו, יש לך רוקץ? רוקץ, כן. יש לך כדורים ליער? לא היה לו בכלל. כן, לקחתי 400 ממנו. תביא קצת. אוקיי. מה עם אלה שלמטה? הם ברחו עם בולר נראה לי. אני אבדוק. לא, הם שמה, הם עדיין שמה. יש גם בנורף אנשים שפגעתי שמע, אני הולך לשים להם שם RPG ואז תשבור. אני צריך כדורים ל... אני שם לך פה. אני שם RPG. פייפול, תקשיב לי שנייה אחי. אני רואה שם איפה שסימנתי, תתחיל לשבור.
מה? הם הם בשני. בקופסה האחרונה. פאק. אני שם עוד בזון. אחד שם, סבבה? רגע, שנייה, חכה, אני אשבור טיפה את הקיר. לא, הם... אוקיי. לא, אחורה, לך אחורה. לקיר האחורי. וואו, איזה לייזר. פאק, 35. זורתי כדורים לשוטגן מהר. קח. עושים לנו פוש? מה זה? לא. וואי, פאק, גם נגמר לי לאר עוד מעט. יש לך הרבה לאר או קצת? יש לי עוד 280. יש לי 80. תביא קצת. זרקתי פה עליי. זון. נשאר פה עוד טיפה. אני אנסה להרוג פה. הם כולם עולים ללאנצ'פד. בוא אליי, בוא. אני בא. Yes, kill them after time. אני יכול לשים לאנשים על... רגע, לא יש פה אף אחד. One to two. כן, יש פה מישהו מתחתנו. טוב, בסדר, עזוב. הוא יוצא החוצה, זה שמתחתנו. פגוע 30, נוק. נייס. תראה איפה שאני יורה. לא, וואי, עשו לי נוק, מייק, בוא. אומר, תרים אותי. אני פה לידך, מהר, תן בידי. בוא, כנס בפנים, כנס. תרים, אין זמן. הם לא יתנו, הם לא יספיק, הם לא ירסו מספיק. אני יודע. Really just small. אי מלא, זה קרוב נורא, זה בסדר. אתה יודע, זה טוב שנכנסת לפה. לא לגוד, כן, מצוין. Ah! אני שנייה יורד למטה, טוב? פגוע, אין לו שילד? שנייה שם מדקיט, שנייה. הם נוחתים עליי, הם פה עליי. מה? הם פה. כן, הם פה עליי. הם שמו ריפט? לא יודע. This guy didn't cut. אני בא, מייק. עמדתי מהזון, נו. הרגתי מישהו בדרך, אחי, לנוק. פאק דיס גיים, ברו. הרגתי אותו פיניק. קיבלתי את הקיל. כן, הרגתי אותו פיניק. אתה חייב לקחת לי את ה-RPG, אחי, וואו. אבל לא משנה. too late. Go away. באתי לדפוק לו RPG, אבל הייתי ממש צמוד אליו. אמרתי, אני ארוג את עצמי. אוי, מלא. לא. פלייסמנט, painful אין לי placement. פניות. טוב. עוד בניות מאחורה. בריק, לא משנה. too late. מאחוריך? קילים, רק קילים. בייבי. שיט. אין לך הרבה בניות, אחי, 30 בניות, רד למטה. No. מעליך, בול מעליך. I got me. כאילו, כן, פום, מעליך בול. מאחוריך. One boost. מה, זה מה שהיה לו? Hey, one back. עכשיו, כשאתה חוזר בדרך, יש מלא בניות, אני חושב. כן, אני אנסה. Under vent. כן, עידו, תכף, אחרי המשחק הזה. It's B, guys. It's B. No, it's B. הוא ווייט, לא? כן. אתה תשאר בלואו, אחי, תשאר בלואו.
תשמור את הבניות, אל תבנה. אין לך הרבה. הוא נפל. כן. טוב. קח את ה-RPG, RPG, מאחוריך. רגע. אחי, ה-RPG היית מפיל אותו. שניהם נופלים. נראה לי יש מישהו מעליך? טוב! אחרון. ביים, ברו! וואי וואי וואי. נייס, painful. GG, man. 291 נקודות. דיים, ברו. איי איי איי. כמה קילים? 13. דיים. וואי, ואני 2, 15 קילים, אחי. יאללה GG. אני צריך ללכת. אתה הולך? אי מלא, מה זה המשחק הזה? כן, כן, אני צריך ללכת, זהו. מטורף. מלא קילים, מלא. כן, נייס. גם גנבתי לו וזה הביא לי שילד בסוף, זה... כן, זה הביא לך מלא. יופי. טוב. יאללה, אני הולך. יאללה אחי, ביי. עוד 6 נקודות ואני מגיע ל-300. וואו, איך אני מפחד עכשיו להפסיד. וואי, וואי. תביא איזה משהו טוב, תביא. מי אני? עוד כמה נקודות, כמה נקודות. יש לי כרגע 294. וואי וואי, משחק אחד אתה עולה את זה. כן. טוב, יאללה ביי. איזה מקלדת יש לי? יש לי קורסר K70 ולוג'יטיק G513. יאללה ביי, פיינפול. זה היה משחק מטורף. טוב, בואו נקליק טיפה טיפים. זה קראתי, יניפסו, עבר זמן, קראתי את זה, קרייזי גיים, אובי, קראתי עדן, פיינפול שלח הודעות כדי לעקוף את פיינפול. זהו, זה ההודעה האחרונה, אין משהו אחר. היי חיים, מה העניינים אחי? טוב, פיינפול הלך, צריך להביא מישהו אחר. בוא נראה אם יש בדיסקורד. כן, אתה יכול להחליף אותו אובי, אבל בלי חפירות אחי. כפר עליך, בלי לחץ, בלי חפירות. אובי. אני פה, מה קורה? בסדר. רק בלי לחץ ובלי חפירות. הכל טוב, אני יושב בשקט, הכל טוב. לא, אתה יכול לדבר, אבל אל תלחיץ אותי. אתה מלחיץ. כן, יאללה. כן, אמרו לי שלחצתי אותך. חבל הזמן. אני עוד 6 נקודות 300. אני עוד פעם ירדתי ל-300. אוי, מ-310. טוב, שנייה אני אחליף סקין. אני לא מצליח לעבור את ה-310, זה בלתי אפשרי. למה, יש שחקנים טובים? היה לי את מונגרל ואת מיטרו לפני איזה 2 מאצ'ים באחד מהלובים שלי, הם פתחו את כולם. למה? ממה שהבנתי שאתה מגיע לדיוויז'ן 7, זה לא משנה הניקוד שלך, אתה פשוט מקבל אנשים מדיוויז'ן 7. אז ממה שהבנתי היה לי בלובי אנשים עם 400-600 נקודות והייתי בשוק. מייק, איזה כיף יא אח יקר, פיינפול החזיר, החזיר אותך לעניינים, כן. אני רק עם פיינפול עולה נקודות. בוא נראה טובי עכשיו. אתה עלית איתי 20 בסשן הקודם אם אני... או, אבל שיחקנו 4-5 שעות אחי, מה יש לך? 6 שעות, אני זוכר. 6 שעות אחי, עלינו 20 נקודות. הנה, אני ופיינפול משחק אחד 20 נקודות אחי. אפילו יותר. מה לעשות, קשה. ירדתי 3 עכשיו. או, ויבואי לי. אני כל משחק מאבד 4. וואו. Where we go? אתה רוצה לקי הקבוע? אתה והלקי.
אחי, מלא ינחתו שם, לא נראה לי שזה רעיון טוב. בוא נונלי, בוא. לא, אני יאללה, לא אני. נכון, אחרי הסשן הזה שסיימנו יצאת 20 ומשהו נקודות פלוס חיובי, אני יצאתי חיובי 2 נקודות מהשש שעות האלו. כן. אפשר להגיד שאני סבלתי שם. אנשים נוחתים בריטייל, יש מישהו איתנו, כן. הנה, ממול. יש איתנו מלא, אני רואה שלושה טוב. כן, אבל הם לקחו כדורים. הם איתנו. אתה ירדת אליהם, אחי, רק שתדע. אני יודע, אני שמתי לב. אני חתכתי מהם, אבל הכל טוב, אני בסדר. עליתי למעלה לטאוור. אני לא מאמין, קיבלתי מאטול. כן לי לוט. בוא אליי. רץ. בוא נשנה מקום. עולה אליך. יש לי מיניז. לך פגוע 24? שתיים, עזוב, בוא נרד למטה, בוא. אוקיי, אני שם את המיניז, אתה רוצה סט? אתה יכול להביא לי נשק פליז? אני רק מאטול. קח, SMG. כן, אני אשרוד עם זה. טוב, בוא נעוף מפה. כן. אני רואה אותו בגג. כן, שם ראיתי. לא משנה. בוא נברח, יש להם שילדים. אתה תרחק את הרצח ממני. אנחנו לא קרובים. אני מנסה לקחת פה זה. פטריות. הם עליי. אוי לא, אתה... אוי לא. אומייגאד, אחי, למה שתתרחק ככה? אני אמרתי לך. אמרתי לך את השילד. בטח, הוא פשוט מפנה. אני בפול דמג'. דוק. כן, הוא היה בלי שילד. משחק קרוסבור האפס הזה. הרגתי את הטימייט שלו, אבל הוא הרג אותי. סיימת את חבר שלו? כן, הספקתי לסיים אותו. אני הספקתי להגיע מהצד, ריססתי את שתיהם, אבל לשני היה פול שילד, אז לא הספקתי. זה שהיה עליך הראשון, אני רואה לו את כל השילד. כן, אני ראיתי אותו בטיל. כן, זה היה ידוע שהם יפרצו אותי. אל תתרחק, אחי. דבר, אני אשאר עליך, אחי, פשוט הייתי חייב לוט, אי אפשר לשחק עם SMG ומטו, זה לא... אני יודע, אבל נתקדם ביחד, אחי. אם היינו שנינו ביחד עכשיו היינו מלסיסים אותם, לא היינו נותנים להם להתקדם. אני פשוט קיבלתי קרוסבו, אחי. הוריד לי את כל השילד. אני מרים פטריות על הרצפה וחוצב. אם לא הייתי מקבל את הבואו, בהתחלה הייתי הורג אותו. נתן לך את הבואו בזמן שהרמת פטריות, כאילו? כן, קיבלתי בואו. אז אחי, זה מסוכן מוות להרים פטריות שאתה... אבל איפה שהייתי, אחי, מה הסיכוי שמישהו יפגע בי שם?
פשוט שמעתי אותם, לא הספקתי לאכול את הפטריה, ואז קיבלתי את הבואו ישר. בוא לא ננחת בלונלי, אני לא חושב שזה מקום טוב. אתה רוצה עכשיו ללאקי? זה מאוד רחוק עכשיו, זה טוב. מה אני עם דאטיקס? יאללה מייק, תביא עכשיו 11 נקודות ותהיה דיוויז'ן 7. בוא נראה. בוא נראה. שוב ירדנו ל-89. מה עם למון? שלום עידו פלייז. מדיוויז'ן 7 דאטיקס 300 נקודות אחי. אתה נוחת בחלק הקרוב או רחוק? מקדימה, אני לא גבוה. סבבה, אז אני נוחת... אני לא אגיע בכלל, אני נוחת פה בזה. איפה? סבבה. אגב, לא נחתו פה. כן, כן, אני שמתי לב, באתי להגיד לו שאנחנו לבד, אני לא בטוח. לא פה, כאילו לא נחתו גם בזה. גם בגסט סטיישן משמאלך לא נחתו. לא, התכוונתי לפאטל אחי. פאטה? כן, עוד יש לנו את כל העידון. לא ראיתי אף אחד. נתתי מישהו. אני פול שיל. תאשר. מה לאשר אחי? יש פה פאמפ ירוק, אתה צריך? כן, אני אקח. סבבה, סימנתי לך. בטעות כתבתי באנגלית וזה התערבב לי עם עברית. כן. מצאתי סיילנס סנייפר סקול. כחול אתה צריך? כן. ניבא. שמתי את הקוד שלך בחנות ונרשמתי לערוץ מלך אפשר מוד. שלום רני, תודה אחי. לא, אי אפשר מוד אחי. אתה חדש בערוץ. פעם ראשונה אתה בערוץ, למה שניתן לך מוד אחי? אז צ'ק צ'ק. כבר 6 מיניס, אתה יכול לסחוב, מצאתי עוד סטאק. כן. יש לנו פה בני זהב, אני הולך לשם. אני מוציא סקר זהב.
פה סלרפ, אתה יכול לסחוב? במקום בנדג'ין? מה רוצה לסחוב בנג'ים? אני עם בנדג'ים, כן. אני אומר שתחליף על הסלרפ, אני חושב שיותר שווה. כמה בנג'ים יש לך? 10. כן, אני חושב ששווה. יד טובה יומת. בוא נתקדם מכיוון הזון. כן, צריך לזוז, יש לנו ATK למעלה. אני אביא את הג'יפ. איך אני בודק כמה שעות? מה הולך מייק? תגיד, אתה יכול שנייה להסתכל בהגדרות של האיכות אחי? כן. רגע אחי. הנה נסתכל. רק אל תעשה את זה בפתוח. לא, זה בדיוק שנייה אחי. בסדר, אתה קצת מופרד ממני. תתחיל להתקדם אליי, מה הבעיה? אני חוצב. תחצה פה פה מלא לידי. מתכת שאני צריך. גם אני צריך. הם היו פה. איפה שאני. ואני יוצא אליך, הוא נגיע אליי. מה, הם היו מדורה פה? היה פה מדורה. כאילו, הדליקו פה מדורה. אתה ראית אותה בוערת או ש... כן, כן, כן. פה איפשהו. אז אני יורד. לא, לא למטה. הנה, הנה, בלונים, בלונים. מישהו על בלון. וואי, אני יכול לתת לו סנייפ. מישהו ניסה לצלוף בי, באלוהים. כן, כן, זה הבלון. הטימט שלו פה ממול. מחוץ לזון, מייק, אנחנו יודעים. יש טעות. אחד פגעו 40, אין לו שילד, אין לו שילד. הורדתי לו את השילד וגם פגעתי ווייט. זה שבונה לגובה. יש אחד HP אחי. אדשוט 250, נוק, אני פורץ אותם. כמעט צלף בי. אני מפריע לפרוץ. אני לפחות ששנינו נקבל את הזה. הבאתי לטאק 30 לבן, הוא מאוד לואו. גדול. יופי יופי. שם את הסלרפ. טובה. אני רואה פה בן אדם עומד באוויר. שנייה, יש לי סנייפ, יש לי סנייפ. גם לי יש. שתי אנשים פה, סימנתי. יש לך כדורים ל-AR וזה? AR יש לי 150, יש לך חומרים? יש לי 150. היה שם חומרים, הנה. פריק. תסמן לי? סבבה, אני ארים. מטל שם. ראיתי. יש פה בן אדם. זהו, חסר לי רק עצמאי. לך פגעו 105. נייס. הם ירדו למטה. אבל אני אומר, בוא נלך לזון. כן, נלך לזון 30 שניות אחי. כי הזמן עכשיו יחנוק אותנו. כמה כדורים לשטגן יש לך? שטגן 60. זרוק לי איזה 15 על הדרך. אוקיי, קח.
מקווה שהזון לא יפגע בנו. כדורים בכיוון נורס איסט, באוויר. לעץ עכשיו. בוא לזון אחי בוא. אני בוא. פשוט עושה על הדרך. זה גם זון איתי עכשיו, אז של עצמי לחצוב בדרך. מה עם גולדין גיימינג? שלום אחי. יש לי 4 משתמשים. לא רואה את האלה שאמורים לצאת מסולטי, מעניין. בוא נהיה בזון ואחרי זה אחי נסתכל עליהם. הכי חשוב שנהיה בזון. אני מסתכל. יאללה, כאילו אז יחקה, תהיה יותר קל. בטח נכנסתי לתוך... הנה, אני רואה אותם. אני בזון. אני גם. קח לידי עמדת גובה קצת, והיו פה בניות, תיזהר. רק לי יש תקיעות. תקיעות של מה? רל. אין תקיעות בלייב, נכון? עוד שאתה גרוע, רצח בו 1 נגד 1. אם אתה גבר מודים תגידו לי אין בעיה אחי, בסדר. אתה יותר טוב ממני פי 1000. בסדר? אני השחקן הכי גרוע שקיים. תשחרר אחי. לקחתי כדור חדש אחי. יפה. זה קיבלת רוטציה. יש פה עוד אחד. יאללה תיקח אותו. כן, ניקח אותו ונעוף מפה. כן, למרות שיש פה דרופ שיורד פה ממש, הנה עכשיו ירד. אז תפתח, אני בא אליך. אתה פותח יש אותו. פה מיניס בפנים ולוט. הנה אחד. האלו מיטסטי אמורים לצאת עכשיו. יש פה ריפט אחי, ו-RPG, לקחתי RPG. בוא קח את הריפט. יופי, המצב שלנו טיל. יש לך רוקטס? רק תבדוק. זדקתי. יופי, 11, סבבה. לחתו עליי אנשים. בוא למעלה, בוא למעלה. כן, בוא ניקח את זה. יש איתנו כדור. אני הכי למעלה אחי. אני עולה. אני פה גם. יש שם אנשים למטה. ופה. אתה רוצה לעשות קופסה לכדורים, או שפשוט נמשיך? תראה איך הוא עף עם הטרקטורון באוויר, תסתכל, תסתכל. כן, אני מכיר את השיטה הזאת. כן, אני יודע שאתה מכיר. הוא מתהפך לגמרי. אני מנסה לצלוף, אתה יודע? אנשים, כדור מהבק שלנו, כן. פוצצתי לו. אבל הוא מעל גייזר, אני לא חושב ש... איזה מזל יש לו, אה? רק תיזהר לא לקבל צליפה. מקסימום תבנה עליי ותרים אותי, עד שהם יבואו לפה. הזון מתקדם. אני יודע, אבל חבל על השילדים. בסדר, כן. יש לנו עוד זמן קצת. האנשים פה למטה רבים? יש לי זווית לצלוף. כן. אוי, דיחה לך. וואו. זה היה ממש קרוב, בוא לזון. אתה צריך לצאת לזה. וואו, עוד שנייה הורדתי אותו לילות. הלך הכדור. איזה לייזר קיבלתי.
פגעו בי. זהו, זה תעצר אותו, בואו לפה. אני עולה אליך. כן, אני פה. קרקע. תראה איפה שהרוקט. הם שמו ריפט. כן, כן. תחפש אותם באוויר. הנה. אחד פגוע 22, עוד 22, עוד 22. רוצה לפגוע בחץ מ-240. שמע, אני שם רוקט פה, הלו. איפה? ירד למטה, אנחנו צריכים להתקדם לזון. סבבה. הבולר שלי אצלי, אתה בסדר עם הבולר שלך? הוא חי? לא, מה פתאום, הבולר שלי נשבר. אוקיי. אני אקפוץ ב... הוא... תזהר. אני אבנה לך בסיס בזון כבר. אנשים עלינו. נחתו עלינו, נכון? כן. פה. הם לא בזון. אחד לואו. אין לו שיט. הם עליי? כן, אני מתחת. זה הולך דרה? זון אחי. יש לי עדיין את הכדור שלי. יש לך כדורים ליד? אני עם 30 אחי. מה? 140 יש לי. אני יכול קצת? כן, אני שלך. אל תירה בבקשה. אוקיי. אני אדליק לך את האמו. כולם מעלינו אחי, כולם מעלינו. אני יודע. לפני אני אשאר בכדור שלי. בלש לך זהר. 65. איך אתה על שילדים? יש לך שילדים ספייר? שתיים. סבבה, יש לי עוד 6. תביא לי 2 שיהיה לי 4-4. דרכתי לך סבבה. לקחתי. יש לך עוד רוקטס? לא. וואי, זה הרבה צאתי שלי שללה בה, אני לא מאמין. מייק, תקשיב, אתה רואה גייזר פה? אתה לוקח את הגייזר, אני לוקח את הכדור. איזה גייזר? יש לך פה גייזר. סבבה, יאללה בוא עכשיו בוא נתקדם עכשיו. אז יאללה, אני יוצא עם הבלון, עם הכדור.
תבנה. אוקיי. לא בפנים, אני עדיין לא בפנים. אני עדיין לא בפנים. נכנסתי גם לזה נו. קפצתי עליך על הכדור. לא יכולתי לבנות. יש לך קמפייל משהו? אני צריך לבדוק. פגעו בי עם חץ. אני מעלה, תסגור אותה, תסגור אותה. אני יצאתי עם הכדור עוד פעם. יופי, פלייסמנט. מה? איזה בולשיט אחי. איפה היה פה קיל בכלל? אני משחק פלייסמנט, מייק. הרגתי את עצמי עם ה-RPG אחי, אני לא יודע איך זה פגע בי בכלל. אתה עדיין עם הכדור, יופי. עוד שתי. יופי, עוד שתי. קח כדור. מה, אתה בונה הפוך? למה זה בונה לי הפוך? אני שם שריף, נדפקתי. הדש שלי, הרפה שלי הייתה הפוכה משום מה. תשאל באוויר כמה שאתה יכול אחי, תראה כמה לוט יש למעלה. מה זה? מאיפה כל הלוט הזה? תנחת על זה. יש מישהו? הופה, יא, בייבי, קח את הלנשפד, יש לנשפד וביג שיל. לא! אין אחי, על מה הסתכלת? הכל טוב. אבל אתה יכול לצאת שנייה אחי, נראה לי הזון הולך בכיוון, כן, באותו כיוון. אל תרד. תקשיב לי אחי, אל תרד. אני מנסה לשמוע אותו, אחי. אין בעיה. GG. נייס. מה, רק נקודה זה הביא לנו? הניצחון? לא, עוד 3 עכשיו. לא, 3, אחי. מה קרה לך? השתגעת? יפה, חזרתי ל-305. איזה כיף. אני 303. אתה 303? יפה. כן. גדול. גם 15 נקודות. 2 ניצחונות ברצף, נייס. ניצחת, כל הכבוד. איפה השמפניה? אחי, הצ'אט שלך הולך כל כך מהר, אני לא מספיק לקרוא. מייק, אתה עושה עכשיו שרתים? לא. אני ממשיך. עכשיו אתה יודע, מי שאתה נכנס לדיוויז'ן 7 אתה לא יכול לרדת, וגם בוא נראה. רק עכשיו אתה מאבד 4. באמת? אבל זהו, עכשיו אני ב7, נכון? כן, עכשיו אתה ב7, זהו. יעני טורנירים, טורנירים וזה אני בפנים, נכון? אתה עדיין בפנים. כן, אתה בפנים. יופי. יאללה, let's go. אחי, איך חלקתי את עצמי עם RPG? פשוט דפקתי לו פאמפ אחי של 100, ואז הוא רץ מולי, דפקתי לו RPG, היה שם פירמידה, RPG פגע בפירמידה, הרג אותי. והוא היה על הפירמידה, והוא לא קיבל נוק. מה? באלוהים אחי, תחזור בלייב תראה את זה. אז זה נשמע כאילו אתה פגעת בו והוא לא מת. פגעתי בפירמידה, אני מתתי והוא לא. כן, והוא עומד על הפירמידה, נכון? כן. זה יכול... אתה כאילו... אוקיי. מה המצב, מיסטר קולה? אני אוהב יותר ספרייט אחי, למרות שיש פה קולה. הנה. אחלה של משחק סך הכל. איך האיכות היום? חבר'ה?
הופה, ירד לי 4 נקודות. משחק שבור מייק, אבל העיקר ניצחתם, כן. מזל טוב, מייק. יופי. יופי, אני שמח. פה, באזור הזה אנחנו. אבא. נלך לפה, לכחול. סבבה. ואז נעשה את הסיבוב. אז אתה רוצה משם ללייזי כאילו? משם או שנלך לבלוק, או שנלך ללייזי. כאילו קודם כל לייזי נעשה פה את הלוט, הסיבוב הזה, ואז נתקדם לבלוק, נראה אם יש אנשים בבלוק. ואז מהבלוק אפשר לרדת ללוט לייק. גמרתי על האיכות מייק, וואו, בטח עכשיו אחרי שגמרת האיכות השתפרה. מייק יש איכות פגז אבל לא רואים אותך, כן אני יודע עידו. הכל בסדר. יאללה בוא. 500 זזים. לא אפשר להשיג אותם אחי פה למטה, בוא. שתי אבנים אחי אתה 500. יש פה את האבנים האלה שנותנים מלא זה. רואה פה צ'סט כרגע. כן, לא, הנה, יש פה צ'סט וצ'סט. אני אגיד לך איפה, חכה, בוא נסיים קודם כל את המסלול הזה ואז נלך לאבנים האלה. אתה בטח מדבר על... אני יודע שיש... יש פה איזה פסק... לא, זה פה. אוקיי, זה עבודה. איך? בלי בכוונה נתתי מכה למייק. יש פה מדקט אם אתה יכול לצרוב. כן, אני יכול לזרוק, להחליף את זה על דיינמייט שווה. שווה. עד מתי הלייב? לא יודע אחי, מה שעה? 9:30? יש עוד זמן. אתה רואה שם 3... צ'סטים. כן, כן, ויש עוד אחד שם. יש עוד אחד שם. יש אחד פה. וואי, כמה זה? לא נראה לי דווקא פה גם. יופי, אתה שנייה. מצטער בלי מלא. אני יכול להחזיק מיניז? יש לי רק מיני אחת, אתה רוצה תחזיק אני... אותו? כן, נחזיק, קח את הביג ובוא. כן, אני אחזיק את הביגים. עד השופ? מה פתאום? זה עבודה מחר אחי. יש פה צ'סט ויש פה ראש. מביא מלא. אני בשוק. לא חכה, אני אפתח את הצ'סט קודם שלו, ישבור לי את זה. כן, כן. יצא ביג, אני אקח אותו. בוא אני אגיד לך איפה אבנים, בוא. פה למעלה. יש פה... רגע, מה זה? יש פה פאמפ, אתה עדיין צריך? כן, בטח, אין לי פאמפ. בוא אליי. מגיע. שתי אבנים אתה פול אחי.
אני משבח אותם, תיקח. אני על 300 כבר, אז זה בטח נמלא אותי בטיל. וואו, מה זה? בוא, תרים. לא ידעתי על זה, מייק. וואו. איפה הפעם? הפעם שם מסומן. כדור? כדורים? קרובים אלינו. אני אקח את הפאמפ, אל תכנס. אני לא רב איתם, אני רץ אליך. לקחתי קמפייר גם. מה, איבדתי את הפאמפ. פעם פה. עברת מתחתיו. באוויר. כן, שם את רק תן לי כדורים, אני עם 5. דבר ויש לי 13. אני טוב. רואה צ'סט. ויש שם צ'סט גם. כן, גם למעלה. יאללה, תפתח אותם חייבים ממו לשוטגן, יש לי 2 בחוץ. כן, אני 4 בחוץ. אני מתקדם לכיוון לוט לייק, טוב? כיוון הזון כאילו. סבבה, יש לי פה גזר, אני אגיע אליך בשנייה. שיט, יש פה מיניס שאני לא יכול לספור. לא, זה רחוק אחי, אני לא אחזור. טוב, אני לא אחליף את ה... יש לידי 2 טימים, הם רבים. אל תלחם, יש פה למה, אני לוקח את הלמה. דינקתי אליך עם הגזר. בוא, יש פה ביגים ושילדים ואללה וסמאללה, בוא. אני יכול להרים עוד ביג אחד רק. יש פה גם מדקי. גם מדקיט, נייס. כן, יש לי 2 מדקיטים ו3 ביג שילדס. וואו, זה לוט פסיכי. כן. ויש לי 2 קמפייר. נייס. אני אביא לך קצת כדורים, תזכיר לי. לא, אל תירא. יש לנו פה... הוא כמעט חיבק אותי. הייתי חייב לראות בו. יש פה כדור לידי. יש כדור פה. עקב אחריי. זון, וואו. טוב, בסדר, יש לנו מדקטים, הכל טוב. זה זון איטי או מהיר? לא יודע מהיר. זון מהיר. לא יודע, יש לי 2 קמפייר. יופי, מה אתה אומר, נשתמש בקמפייר אחד? כן, שנגיע, נשים אחד. כי פשוט לא שווה לבזבז 2 מדקיטים. כן, יש פה עוד סט של מיניס. יש לי הרבה. כבר מצאנו יותר מ-12 מיניס. וואו! צולפים. סייבר מאחורינו. מילימטר מהראש שלי. כן. איפה זה היה אבל? סימנתי, אני. מה, הם מחוץ לזון? כן, הוא מחוץ לזון ניסה לצלוף בי. יש פה אנשים? יש פה קמפייר במקום הזה. יש פה אנשים אבל. אנשים עליי. הייתי אני בדרך. יש לי את האייגראונד. מה? אני לא מאמין אחי, אני לא מאמין. איזה משחק. וואו, פשוט וואו אחי. הבן אדם גם קיבל פאמפ וגם SMG. לא היה לי חיים אחי. לי נתנו חץ וקשת לראש מהצד, סרט פארטי בזמן שיריתי בדשא ניסית להרוג. וואו, פשוט וואו אחי. עם SMG הרג אותי אחי. אני דפקתי לו פאמפ ומחסנית SMG והוא לא מת. זה עדיין מעל לך שאתה בדיוויז'ן 7, נכון? כן. סבבה, כי לפעמים זה בבאג. הם היו בקמפייר שם, בפנים. אין אחי, אנחנו חייבים להגיע לזון לפני שהזון נסגר. חייבים. מה העניינים, חיים? איזה באסה. באמת איזה באסה. לא, כבר עלינו ל-300 סקורפיון. אני דיוויז'ן 7 אחי, הייתי מקודם 303.
תומר, תשחרר. אז אתה בדוק. רגע, אז אתה הולך בדוק לטורניר בשבת, נכון? כן. תשחרר ממני, תומר. חבל, אחי. זה כבר שבועיים של פסח חופש בבית, כל היום משחק קריית טבעי, 0-1. אתה בא אומר לי גרוע? גרוע, גרוע, גרוע. לך תאכל מצה עם שוקולד, לך. תודה אורטל. עדן, אני מדבר איתו. כפרה עליך, אני מדבר איתו, אחי. כל עוד לא ביקשתי שתעשה טיימאוט, אחי, אל תיתן לו טיימאוט. אני מדבר איתו. תוריד. מה העניינים איתי? שלום, אחי. איפה? אתה רוצה סצני? בוא. התחלתי כמה פעמים בסצנה, היו משחקים טובים שעשיתי סולו. אני נכנס בהרגש ואני לוקח. יש אנשים שהולכים לשם. אם אני לא טועה. כן. מישהו פתח את הדבר. אני לבד פה. כן, אני ממש גבוה, אני לא יכול לסגור את המצנח, והוא יורה עליי באוויר, הוא לקח פשוט את הנשק משם. נשק ראשון, פאמפ זהב. רגע, אתה לא יכול למות, יש לי פאמפ זהב. הוא יורה עליי מלמעלה. זהו, כבר לא. גם אני 29, אחי. לא נראה, נכון? תודה על המחמאה. יש בריב על יום לזכור אם אתה רוצה? מה יש? יש פה AK אם אתה צריך. לא, לא, אחי, לא עוזר. נתתי סט מיניס בו, יש לי 2 מיניס בשבילך. לקחתי לך אותם פה. אתה נראה בין 23 או 22. תודה, תודה, thank you, אבל אני בין 29, עוד 5 חודשים, בין 30. היה לי אתמול 20. מזל טוב. כן, אני עובד חול המועד, אחי. טוב, מה זה הלוט הזה? היה לך שאני אצמדים יותר? תפתח את כל האמו בקס, אחי. כן, כן, שלא יקרה מה שקרה מקודם, שלא יהיה תחמושת. אנשים? איפה אתה יכול לצמן קרובים? 330? מה, לא, זה באג פה, בחרא הזה פה. אחי, הוא התעופף מעל הראש שלך, מה קרה לך? באמת? שברתי לו את השילד, אחי, שברתי לו 40 שילד. מה? חשבתי שזה באג, אתה רוצה לרדת אליהם? כן. טוב. אחד מהם ב-HP, אז כאילו... אני גם רואה אותו.
פוקר סקין לבן. יש אחד סקין צהוב ראיתי. הנה. כן, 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 הוא פה. לתת לו טאג מהצד עם האיקי. אני מנסה לתת לו עם הדיגל אחי. אין לי הרבה בנות. הם עדיין נלחמים, בוא. עדיין נלחמים? הייתי בטוח. כן. לקחו כדור. אולי ניתן להם ללכת? יש פה כדור בפנים. מישהו עם כדור בפנים. הנה הוא. טוב. נו, בטח שצייר. עשו לי צרד פארטי עוד פעם, צלפו בי מהצד. לא מבין איך אתה מקבל את הצליפות האלה, באמת. מה, ירדתי דיוויז'ן 6? לא, זה רק מראה לך בלודינג סקרין. מייק, מה עם הילדים? נתנאל? איזה ילדים, אחי? יש עוד זמן. שנה הבאה. רק סיכויים שהצטרפו בי פעם אחת ופעם אחת הביאו לי חץ וקשת לראש, מה הסיכויים? גם הדשא נלחמת איתו? אבל אני נכנסתי בפנים, איפה היית? נכון, אני הבאתי לו, נכון הדשא רבת איתו? אני באתי מהגג, נתתי לו בוגי בומב, אתה לא ראית? הוא היה בבוגי. ואיך קיבלת צליפה? זה אם היית בפנים? עמדתי על הגג, זרקתי את הבוגי דרך החלון. אתה רואה, אני נכנסתי בפנים לפייט, אתה עלית למעלה. כן, כי אני חשבתי שהדו השני, אתה יודע, שהם מתו כבר. שניהם היו בפנים, אחי, עם כדורים, אמרתי לך, הם שניהם בפנים. כן, אבל זה היה דו אחד. נו, בסדר. איפה לי לדעת שהדו השני חשבתי שהוא מת, הוא מסתבר שהוא לא, הם היו מחוץ למבנה. 1 מטר מאיתנו. איך לא ראינו אותם? באתי להביא לו פאמפ מהחלון, הוא סגר את החלון, אחי, עשה ידי, דפק לי פאמפ. יצא, דפק לי עוד פאמפ. בטח פינג נמוך ממש. כן. כולם פה על תאי. מייק, יש טיפים הרבה, שלחו אני חושב, בסדר. טוב, אתה רוצה? אולי פה? בוא. זה מקום פחות קלסטרופובי, מלא עצים וצפוף. איפה אני גר? בבת ים, אחי. אני רוצה לבדוק משהו. כל הלייב הזה 100 לייקים. מייק, אתה ממש נמוך, אתה תספיק להגיע? אני אגיע, אחי. איך זה הגיוני שאני כל הלייב הייתי מקודם על 200 צופים וכל הלייב 2.5 100 לייקים? איך זה הגיוני? אני לא יודע. וואלה, אני צריך להיות נוכל ביוטיוב, באמת. רק מי שנוכל מצליח. כל היום נסחוט ממכם את הלייקים. ככה אתם רק נותנים לייק, נכון? אם הייתי זונה פה מתפשטת במולכם, הייתם פה עכשיו מגיעים 1000 לייקים, נכון? נתתי בי. רגע, הכל היה בצחוק קודם, אוהב אותך, רק בבקשה אל תעליב אותי. לא מעליב אותך, אחי. מייק, תגיד מאור ובירן. מאור ובירן, יא גבר.
רק אני הולך לאכול, אחרי אני אבוא יותר מאוחר. בתיאבון אחי. פעם פירוק ספיים אתה צריך. כן. וואו. לבריאות. נתתי לך מיני, זה נדק לך סט. רציתי להגיד לך שאתה כל הזמן גודל וזה כיף לראות שאתה מצליח במה שאתה עושה, שיהיה לך אחלה יום. תודה לך תומר, גם לך אחי. מקווה שאתה נהנה תומר. מה אני מדיאל? שנתן ריפט. כן, לקחתי מפה 3 מיניז. אבל יש לך אני הולך אותו שיתמנה לספלוט. סלאפ אם אני לא טועה. מה זה שם? האלוהים הריב, אתם זינקו עלינו. לא, הם פשוט נראה לי הלכו לזון. אני מתקדם, אתה יכול להתקדם אליי? כן, אני בא. אני אקח פה תגיד את זה, אני אגיע לך בטיר. מייק, מה נשמע אחי? אחרי הלייב אני צריך לשאול אותך משהו בדיסקורד, סבבה אחי? חופשי. תרגיש חופשי אחי. יש פה עליי A הכחול. סימנתי את זה. קמפייר. ביג שילד. תשתה. קח את המיני. מה? אני עם 6. לא יכול. אתה עם 6 כבר? זה נדס חובד, יש לי ספלוט. עוד תיבה בפנים. AK ירוק, אבל לא, צ'רי מהר. יש גר שלנים עכשיו מהזונות. לא יודע, אנחנו קרובים לזון. על הגבול עכשיו איך? מייק, איך אתה? אני בסדר, דארק. מה איתך אחי? מייק אחי, תנחת במקום עם כדורים, נראה לי עדיף לכם. כדורים, אה? כן, אבל הכדורים, כולם הולכים לכדורים. לא יודע אחי, זה משעמם כל המשחק עם כדור. אז עוד 10 שניות אצלך. סבבה.
עוד מינוס. רוקטס. 2. יש פה אנשים. כן, אני זורק. יש פה מלא אנשים. וואו. היה לי סנייפר. איזה היט מרק אחי. יש לנו... וואו, איזה מסע יש לנו לתת עכשיו. מייק, בוא נלך לזון. יש פה סלרפ אחי, אני מרים במקום הגליידר. בוא. הם 4 אנשים שם, אני מעדיף ללכת לזון. כן, רק אם אפשר לתת להם, אתה יודע, מהצד, יהיה טוב. אפשר לתת להם איזה טאג מהצד ברור. שברתי לו את השילד, 80 וואו, אם היה לי סנייפר הייתי כבר מוריד לנוק. הוא נתן לאנץ', תוריד אותו מהאוויר. 22? זהו, זה לא שפגעתי. הנה חבש לו. אתה רוצה לעלות על הלנצ'פד? כן, מה, לשים, לבזבז איזה 30. יש פה מישהו! מה? הם נלחמו אחי. כן, אבל... יופי, הוא ברח לי. הוא עלה מולנו. אני לא הולך אליו, אני לא... אתה רוצה לפרוץ אותו? לא, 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 יש עוד אחד פה אחי, אנחנו נמות מהזון סתם. מנסים לסלוב בי עוד פעם. כמה אנשים השתמשו ב... יש פה 6 אנשים מ-NW שלנו. אני עף מפה. מישהו נוחת עליי? מישהו נחת יש פה מישהו? יש פה מישהו עליי? אני איתך. או שזה אתה, מישהו איתי פה. מישהו ב-210 עבר מעליך. הנה נלחמים שם. בוא קח את הגלייזר. וואו איזה קרבות אחי. חרבות, אתה ראית את הזון? משהו פסיכה, אבל אנחנו כבר בזון. אנחנו כן, אבל כל השרת כאילו... כל השרת על הגבול פה הולך להיות... איך אני שונא לשחק אחי בלי סנייפר. אם היה לי סנייפר עכשיו הייתי ברולקס 2 אחי. על ההר? תן לי שם תותח. יש שם גם כדורים. לא תמיד. מדי פעם יש רק אחד. הם היו פה אבל. נראה לי לקחו אותו. לא, כנראה בכל מקרה. בטח יש מישהו שעולה ברמות של הגוזר הזה כסף. איפה כל אלה שנלחמו שם? הנה אני רואה אותם קופצים. הוא לא לוקח כדור. עלה בתוך כדור. כדור שלו פגוע 60. הפגוע 45. עוד 20. אמרתי. מישהו סולף ממני. חוץ לזמן. אין לי הרבה כדורים. ליאר יש לי 100. נראה לי שאנשים הולכים למות מהזון, הם ירדו פשוט מכיוון הנהר. כן, פה יש קרב, אנשים שיצאו מסולף. לא, שם. ב-300. פגוע. 44. אני פוגע בהם אחי בלי סוף. עוד 22. הטימית שלו נראה לי. הם 3 למטה, הוא אחד סולו, הנה עוד 2 פורצים אותם.
וואו, אנחנו חייבים תלות למטה. אחי, אתה לא מאמין איזה לייזר אם אני דופק להם. מה אומר, זון? זון הבא? כן, בוא עם התותח. יאללה. אח אחד למטה. יש פה אנשים תחתינו, אחי. תראה את עצמך. איך התותח? מייק אני לבד נגד, מייק אני נגד דור לבד. באתי לך. יש עליי, עושים לי W קי. פגוע, אין לו שילד, אחד אין לו שילד. וואי, כמה הם בונים, די, מה זה? אז אחי, נו, הוא בא לי מהצד. כן, בטח שיציים אותי, הבן אלף, בטח שיציים אותי, החרא. זה שעליך לא, אחי. כן, הנה, הוא בא ליד. איזה לא! אוי, ביי, זה בטח השילד. אחי, גם ירו עליו מהצד. כן. אחי, זה היה ממש לא. היה לו שילדים איכשהו. כנראה שהוא שתה שילדים. הכל טוב, ראיתי את שתיהם, עכשיו רק פוזיישן. מה? אתה הלכת את שניהם? רק את שתיהם, כן אחי. מה, למה יצאתי אני? איזה דבר יצאתי? מה קרה? אתה בלובי? כן, יצאתי ללובי בטעות. חשבתי שהרגו אותך. אתה סקין דיפולט? לא. אני... אסולט טרופר. וואו, אז אני לא אקבל נקודות אם אתה תמשיך. למה יצאתי? איזה מטומטם יצאתי עכשיו. חשבתי שהרגו אותך אחי ויצאתי ללובי. כן, אני הבנתי. רגע, אתה לא היית על המצלמה שלי אבל כאילו? כן, אבל חשבתי שזה הוא. כי אני מסתכל עליך, אני אומר, מה? זה שנלחמתי איתו, כאילו, סקין דיפולט. בסוף אני לא מבין למה אתה יוצא. אין לי מושג, התבלבלתי. והוא אומר לי עכשיו רק פלייסמנט, אני אומר, מה? איזה פלייסמנט? הוא מת. טוב, בסדר, אני לא יכול לעשות ספקטייט אפילו. דוק לאחד? אבל אני לא אשיג את הנקודות, לא? אני לא יודע. איזה באסה. רק תראה את הטיפ. לא בא לי למחוק את הטיפ הזה. איי. הרגתי אחד והרגו אותי. לא חשוב. מייק, זוכר אותי? אני חושב שאתה מכיר אותי כבר, איך אפשר לשכוח אותי ואת הפטל שלי, יא גבר, מת עליך ועל הערוץ שלך. תודה לך, עידו הטיבי, יא גבר. מלאן 1, 2, 3, 4. מייק, אשמח אם אני יכול לקבל VIP, בכל זאת אני אוהב אותך. תודה רבה רן, VIP איפה אחי? מתת? כן, הצלחתי להרוג רק אחד. בסדר, השגת עוד נקודה, בסדר, לא משנה. כן, 296 אני עכשיו. אני 293. פרצו אותי שתי, איך קוראים להם? האלו עם הסקין של המיטרו. אחי, איך הוא בא לי מהצד, דפק לי לייזר, חבר שלו הביא לי פעם, פוריד לי את השילד, וחבר שלו... איזה לא הוא היה, אחי, אני פגעתי בו מלא בזמן שפרצו אותך. אפילו הורדתי לו ווייט, אחי, ל-70, הורדתי אותו.
כן, כן, יובל. בלה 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 בלה. נהיה ממש ממש קשה עכשיו. עם הדיוויז'ן 7 הזה. איפה אתה רוצה? איפה שאתה רוצה. מה? הלך לנו טוב במסלול הזה? יאללה בוא. נראה לי זה אחרון, זהו. לא, לא היום איתי, אין הרבה צופים אחי. אין הרבה צופים. אין טעם שאני אעשה. הולך בלקין יא אח. לא עשיתי מזמן, אז כנראה לא היית אתמול, עידו פלייז. לא, אתה באמת לא היית אתמול. מה שהלך אתמול בשרתים, ולסקווינים. אנחנו לבד. פה. ראיתי את דו נוחת בספינה. יצא לי סנייפר, זה טוב. יש לי אסטות סקופ, אתה רוצה אותו? תביא. כי אתה ממש אוהב לראות לונג ריינג', אני אביא לך אמו גם. אמו. השאלה היא לאיפה הולכים, כי... אחי, באמת אלה שמצד שמאל שלנו שירית עליהם אחי, אתה לא מאמין כמה שילדים הורדתי להם. 20, 20, 20, 20, 20, 20 אחי, אחד הורדתי לו גם 40 ואחרי זה 20. לא היה להם שילדים בכלל. היית בדרך הביתה, טוב. אתמול עשינו שרתים, ואז בהמשך של השרתים, לא יודע, איזה יוטיובר עם קוד בחנות, התחיל לפתוח לי את השרתים, כל פעם שאני שם קוד, הוא מתחיל לי את השרת לפני שאנשים נכנסים, התעצבנתי וסגרתי את השרתים. יש לי סלאב ומיני בשבילך? יש לי סל. צריך מיני. דאגתי לך פה? לא, אל תזרוק אחי, תרים, אני לא אחזור לשם. אני לא יכול לסחוב את זה, זה הקטע. טוב, אני לא יכול לסחוב את זה, זה הקטע. תשתער שאני אגרר אותך לפה. לא ניסית היום פבלו. תיזהר מהאלי שפה, כן? יש אנשים שם. איך הצסטים פה? הוא זינק את כמו עלינו! אומייגאד. אין לי איך להילחם איתו אחי. יש להם פאמפים, יש להם הכל. אחי, אין לי איך להילחם איתך, אני עם סנייפר. אחי, תפתח את הצ'סט, ובוא נעלה על הלאנצ'פד ונעוף מפה. אני פותח. הנה, יש לך פה עכשיו. נו, אין פה משהו אחר. פה פעם? יש לך אסולט לפחות? כן, היה. מה, הוא ברח כאילו? אז למה בא לפה? הוא בא לפתוח את הצ'סטים? הוא בא לפתוח את הצ'סטים, הוא עף עם הקאנון, ואז הוא קלט שיש פה שתי אנשים, נסם לאנצ'פד וברח. יצא חכם, את האמת.
הוא חזר ל... חזר לטימט שלו מהצד השני של הספינה. ואתה לאן הלכת? אני פה למעלה, אני אעשה לוט. הייתי טיפה למעלה. אני צריך לראות את הסלעים האלה שם, אתה מקודם. יש לי חרא לוט. מה נראה פה, מה אני אגיד לך? זה הכי חשוב. יש פה SMG, אתה צריך? איזה צבע? ויש או. פה עוד ריבולבר. צריך פאמפ אחי, אין לי פאמפ. כן, כן. הם פשוט מסמן לך הכל, הם יקנן את ה... צריך משהו. תפסיק לקרוא את הצ'סטי מהר. אני בודק אותם ואז אני מתחיל לרוץ דוך לזון כי... זון מהיר ועוד שנייה פה. יצא לי סלרפ, לקחתי במקום הגליידר, יש לי 2 סלרפים. נייס, 3 מינס. אני רץ לזון. וואו. יש פה קשת אני חושב, אני עולה לשם. מה העניינים בני מלך? כן, אני רואה שפאמפ וסקאר, אני לוקח את זה. אני חייב לזרוק משהו אבל. אני זורק את SMG. משחק יבש. יצא לי מיני. תביא אותם, יש לך? יש פה ביג שילד עליי. מישהו יבוא לידי עם הדריפטבורד. יש פה 2 ביגים אחי. אני בא. איזה רעש יש פה, מה הדבר הזה? פה בפנים יש 2 מיניז אחי. 2 ביגים. יש לי 6 כבר. אוקיי. מה, יש לך 6 מיניז? אולי אני אקח את 2 ביגים במקום 3 מיניז. יש לי 6 מיניס וסלרפ. אני אשתה סלרפים, תשאיר לי את הסלרפ, אני אשתה אותו. אני אביא את 2 ביגים. לא, קח. אני אשתה, אוקיי, אני אשתה. אני אלך להביא את 2 ביגים. אני מפנה לספוט פשוט. הנה אני רואה ביג אחד. יש עוד אחד. למטה, סבבה. לקחתי. הכל טוב, יאללה בוא נמשיך. אז מה אני ארים? 3 מיניז? כן, אתה יכול. אז... וואו, אימא'לה. יש לי כבר טראומות מצליפות, מייק. יש לך כדורים לשטגן בצליפה? כדורים לשוטגן יש לי 12 וצליפה יש לי 12 גם כך. רגע, אני אגיד לך קצת, כי אני משתמש עם הקרוסוורד. יש פה טקטיקל אם אין לך עדיין? יש לי. בוא נדליק את המדורה. או טקטיקל? היו פה אגב, יש פה מדקיט. אתה רוצה אולי להחליף את כמה מיני שאתה סוחב?
3. אני סוחב 6 מיניז, אולי תחליף את המיניז על המדקיט כי אין לנו HP? יש לי 2 סלרפים אבל. נכון, בסדר, לא צריך. סלרפים יעשו את העבודה. זון. נראה לי אני אקח את המדקיט אחי. אני עולה לתותח. בוא תעלה לתותח. אני בא. כן, אני יורד את עצמי. לובי אגרסיבי, נשארו 35 אנשים רק. תיזהר מייק הזון עליך. לא שמתי לב לזון. יש פה אנשים שנלחמים. יש פה אנשים שיורים עם הקאנונים. יש אנשים שעולים למעלה מצד ימין שלך? יש פה. כן, וגם שם למעלה ראיתי. מייק הזון. צנח עליי. שמעתי לו את השילד. טוב אתה? אל תוותר להם. החבר שלו למעלה? החבר שלו למעלה? הרשת שלו מאוד עצבני. מה זה? יש לי לאגים. הוא רץ. הנה הוא שם, ראיתי אותו. כן. עזוב, בוא לזון. ממש- בוא נעשה להם סטייל פארטי. עוד פארטי, סבבה, אני בא. אחד לואו, אחד ווייט. גול 66-30, אין לו שילד. שניהם לואו אחי. הוא שותה מיניס. עוד 65 פגעתי. החדרתי את החץ. יופי. חבר שלו פה. הטימייט שלו. הוא שם ריף טו גו. הכנסת? באתי לקחת את הלוט והריפט היה על הלוט של חבר שלו. אני בא לך אבל מייק הכל טוב, אני משגיח. אני בא לך. אין לי כדורים ל-AR אחי, אני חייב, אני ב-70. יש לי 140. אחי הוא שם את הנה קיבלתי את הקיל. אחי הוא שם את הריפט בכוונה על הגופה שלו, שברגע שהגעתי לשם לסיים אותו נכנסתי לתוך הריפט. כן, לא, אבל זה חכם בטירוף, להגיד את האמת. כן. 200 IQ. יש פה מישהו? אתה מקבל לייזר? הם 2 עליי? אחי, הם פורצים אותי. וואו, אני בא אליך.
מהם אכל 40 שילד. 1:30. נוק אחד. שבאתי לו את השילד. סיימתי את שלך. אני חייב להיכנס לזון. מעליי. צלפו בו, אני לא מאמין. בוא, אני עומד למות, אחי. בוא, תחי אותי, בוא. אתה נכנס? אני בא. כן, אני זוכר. רק תבנה, תסגור. שמתי את הסלרפ, אחי, אבל טעות ששמתי את הסלרפ. למה? זה מה שהחזיק אותך עד לפה, בלי הסלרפ אני לא הייתי בכלל יכול להחרד אותך בכלל. בוא, קח את זה, יש לי 2 מיניס, אתה צריך אותם? יש לי ביקשת גם. יש לי 6 מיניז. מה עם העלות שלהם? העלות שלהם? בוא, העלות שלו פה למעלה. אחד העלות שלו פה. לא, העלות שלו שם, אחי. לא, העלות, לא. יש לו ריפט, הנה. הנה העלות. אי אפשר להגיע לזה, אחי. יש לך מדקיט? יש לך משהו? לא, יש לי רק מיניס וביג שילד. אני אלך, אני ארים רק את הריפט. מה, ותיתן בו? וואי, זה משוגע את המייק. לקחתי קמפייר. נייס. יופי, לא ידעתי שיש שם קמפייר. בוא לזון, בוא. לא, אני ממש לא. אתה כן, אתה לא שרד צליפה עכשיו. הכל בסדר. לא, אני על סלרפ. 145. סבבה, הכל טוב. טוב, זהו. אוי, צליפה. ניסו כן, משם. משם ניסו. לפתוח עלינו בכל רגע. אני חייב לשים קמפייר, אחי. בוא לזון. אני בזון. אני שם קמפייר, בוא תרד אליי. לקחתי ריפט, אחי. איזה משוגע אני. רק תן לי כדורים, אחי, אם יש לך קצת כדורים. לא! וואו, איזה חניקה, אחי. איפה זה? עליך? מולנו באי. אחי, הם זרקו את כל הסטינקים שהיו להם. אשכרה זרקו את כל הסטינקים שהיו להם עליי. מייקה, אני חייב בילים. יש לך עוד קמפייר במקרה? לא. אין לי כלום. לא. איזה מניאקים. אנחנו בזון, אחי, אולי נעלה טיפה לאייגראונד. אחי, אין לי חומרים בכלל, בגלל שבניתי עכשיו 3 קופסאות שונות. אני גם לא. לא, אין לי עץ בכלל. הם ממש קרובים אלינו, אגב. זה הבק שלהם, לא? אחי, בוא נחכה לדרופ. איפה הדרופ? מישהו מעלינו, לא? מישהו לידינו. כן. תזכור שיש לי זה. מה? הם פה, אני לא מאמין. שמעתי לו את השיט והם גנבו לי. הם פה. מישהו צנח מאחוריך, תאר. לא מאמין. רק לא גז. אומייגאד, הסטיקי בום זה מוף. תקשיב, אנחנו לא... בוא נרד למטה. אני עם ריפט, אחי. אנחנו נהיה למטה, לא נעשה כלום. בוא אליי, אחי. בזון הבא אנחנו נשים ריפט. 90 HP. איפה? הרגתי. קיבלתי חיים.
בוא אליי, בוא אליי, תהיה מוכן לריפט. איפה אתה? למטה, למטה. תקשיב, איך בא לי ללכת לשם לקחת את הלוט שלו ואז משם נבנה? לא, יש שם מישהו. תהיה מוכן, שלא ייקחו לנו את הריפט. זוז! בוא, לפה. תן. כפרה. טיק אחד מזה ואני כמעט מת, כאילו אז... אוקיי, משחקים זמן, נכון? אני למעלה. מייק, אתה פה? כן. כן. יואו, איפה? אתה שפה, אני רוצה ללחוץ עליו. איפה נוחתים, אחי? אני נוחת פה למטה. קיבלתי, איפה שאתה נוחת אני נוחת. פה איפה שסימנתי, אחי. ראיתי. אחי, יש אחד עליי, היה אחד HP נודר. אתה לא אומר. זה. מה אחי, נו באמת. בא לי מישהו back, fuck sake. 2 ירו עליי. אחי, אני נכנסנו לקופסה, אחי הוא עשה יצאתי מהקופסה, הוא נכנס לתוך, במקרה נכנס יש לו RPG המנהל הזה. כן, לקחנו 6 נקודות. טוב. כן, חזרתי ל-301. כן, אבל בסדר, אני כבר בדיוויז'ן 7, חבר'ה. אני עברתי את ה-300 ואז ירדתי שוב. אני עברתי את ה-300 נקודות, הכל בסדר. רק אחי, היה משחק טוב. טוב חבר'ה, היה משחק. אני הולך. אני רוצה לאכול, קלח, קצת עם האישה, ואז לישון. שיהיה לכם לילה טוב. מקווה שנהנתם. ביי הלייפטיל. יפ. לכם ונתראה מחר. מה כדאי לי להזמין סושי, אני רעב, מה אתה אוכל? אני אכלתי מקודם אחי, הזמנתי מקדונלד, אכלתי המבורגר, אבל אני אוכל משהו פה בבית. לא נזמין עכשיו בשעה כזאת, משהו בקטנה. לילה טוב מיסטר, לילה טוב סקורפיון, לילה טוב לכולם, לילה טוב עדן, לילה טוב יובל, נתנאל. לילה טוב חברים. תודה שהייתם פה. הנה מלירן, באת מאוחר אחי, שיהיה לך לילה טוב. חברים, מי שעדיין לא נתן לייק, לתת לייק לפני שאני סוגר, קדימה. כמה לייקים אנחנו? בולשיט, 120 לייקים, איך רק 120 לייקים כל הלייב? משהו הזוי היום. לא רון, אני סוגר אחי. שיהיה לכם לילה טוב, ביי ביי.